הגלות, היום הוא רואה את הכל בישראל. כן, היום הוא... בארצות הברית? בניו יורק, כן. איפה בניו יורק? מונסי. 40 דקות צפונה ממנהטן. אפסטייט, כן. גרתי שנתיים בניו יורק. איפה בניו יורק? אני הייתי במנהטן גרתי. כן. אבל הייתי כתב של עיתון חדשות, לא יודע מה זה זאת. בטח, היה עיתון חדשות. הייתי כתב של העיתון. הייתי במונסי, הייתי בקרביון משה. כן. הייתי בניו סקוור. ניו סקוור. גם אני גרתי מנהטן וזה... בעברי. אז אתה כבר הרבה שנים ב... 26 שנה. וואו, ובסך מה שחזרת בתשובה, אתה אמריקאי. מה שקורה, אני סיימתי צבא גיל 21, יום-יומיים אחרי שהשתחררתי, נסעתי לניו יורק, והייתי עדיין חילוני אז, עד גיל 25. בגיל 25 הכרתי יהודיה אמריקאית, והתחלנו להתחתן, באנו לכאן בארץ, התחתנו בתל אביב, פה אז היה אולמי רסיטל, היה פה משהו... וזהו, וחזרנו לשם, אני חי שם 26 שנה. זה לא בעיקר וישניץ באיזה? יש, בי, יש הכל. רגע, אפשר להתחיל? עוד שנייה. תגיד. מקום מעניין, מקום מעניין, זה יפה לפעמים. לא, אבל מה שאתה היית, לעומת מה שזה נהיה היום, זה שמיים וארץ. אני הייתי לפני יותר מ-25. אתה לא תזהה את המקום, היום זה נהיה שכונות פאר, וילות ענקיות, הכל שם השתנה. למרות שאם אני לא טועה, קראתי באיזשהו מקום שמונסי היא העירה הכי ענייה בארצות הברית. אני אסביר לך מה... אתה מכיר את ה... אני אסביר לך מה הנקודה, תראה, יש שם את העשירים הכי גדולים שיש, לצד העניים הכי גדולים שיש. אין באף מקום בעולם שהעשירים והעניים גרים באותו רחוב. זה המקום היחיד אולי בעולם, שאחד ששווה 300 מיליון דולר ואחד שאין לו מה לאכול לשבת, גרים זה ליד זה. הבנת למה? בגלל שככה זה אצל החרדים. כי יש הרבה אברכים שהם מתמחים על ידי, אתה יודע, הממשלה שם ומקבלים פוד סטמפס. אז ממילא הם מורידים את הסטטיסטיקה, כלומר, נאמר אם יש 50 אלף איש, מספיק שיש לך 2,000 עשירים וכל השאר הם אברכים ותלמידי ישיבות. הם מחזיקים אותם? הם מחזיקים אותם, כן, הישיבות מתנהלות איכשהו, מישהו שם מממן את זה. מה הגודל של מונסי היום? אני מעריך 70 אלף יהודים גרים שם. רק יהודים, אין שם. כן, כמעט ואין גויים, אפילו לא אחוז. אין כמעט חילונים בכלל, יש כמה בודדים ויש קצת גויים עוד. ויואל משה? זה כבר עולם אחר, זה סאטמר. זה כבר, זה רק סאטמר, שכונה סגורה שלהם. זה יותר קטן, אבל שם זה, אתה יודע, אתה יודע מה זה סאטמר, זה עולם אחר לגמרי. שם הייתי אצל הרבצן האלמנה, שהייתה בחיים, פגע, פגע הייתה בו. הייתי זה בבית, שהייתה בחיים. אישה מרשימה, וזה היה, יהודה משי זהב, באה לניו יורק, בערב, שבע בערב, משהו כזה, ואני גרתי במנהטן. בא לך לצוא איתי עכשיו לאפסטיין ניו יורק, ברבצן, אבל עכשיו שבע בערב, זה שעתיים נסיעה, אני לא... מה קרה? אצלנו חזרנו לפנות בוקר בערך למנהטן, והיה שווה, היה מעניין נורא, ישבנו איתה, יושבת במטבח, עכשיו מטבח שברור שבחיים לא תגנו בו ביצה, אבל היא מקבלת אנשים במטבח, כי היא אישה. וחריפה נורא, היה מאוד מעניין לדבר איתה. יפה, ועשיתם איזה תוכנית או שזה רק סתם אוף דה רקורד? עוד לא הייתי בטלוויזיה, הייתי כתב בעיתון. סתם היה מעניין לפגוש אותה, לבשה כולה שחורים, כולל המטפחת ראש. שחורה כזאת צמודה לראש עם... הרי הסאטמרים גם מגלחים את הראש. כן, מגלחים את הראש. אז צמוד לגולגולת ממש. בסדר, אמנו, תיישר לי כל החיצה. בסדר? אגב, כדי שתעשה. אחר. קלפה? תגידים? יש לכם? כמה זמן בערך ייקח הרעיון ש... שעה גז. תן לנו. אני עוד בא איתך הערב, שלנו יום לימודים ארוך היום. אה, יפה. שלום הרב מזרחי. שלום וברכה.
היום הרצאה ראשונה היא בבת ים, בית כנסת מרום ישראל, זה בית כנסת הגדול של בת ים, ואחרי זה אני מתארח אצל הרב דניאל זר בפרדס כץ, שם יש את השיעור השבועי של הרב כל יום רביעי שם, אז אני אגיע לשם בסביבות 10 ומשהו כדי לדבר קצת אחרי שהרב עצמו נותן את הדרשה הקבועה. אתמול דווקא היינו בבאר שבע, היה לנו שם מעל 500 איש, אני מעריך, היה ערב מאוד נחמד אתמול. כמה סכום טוב שעלית על זה. טלפון זה עד יום שני בלילה. חמישה ימים, שבוע ימים, וואלה. כל גיחה שלי היא די קצרה. כל יום יש לך הרצאות וזה? אתה לבד? בלי אשתך? לבד, לבד. הייתי באמסטרדם יום אחד, באתי לכאן, אתמול ישר נחתי בשש ומשהו, כבר בתשע בערב הייתה לי הרצאה בבאר שבע. והייתי שם, אחד בלילה, לא? מה שקרה? אתה מבין, אז כן, זה היה גם כן, ההרצאה עצמה זה עניין אחד, אחרי זה יש המון אנשים שנשארים לדבר. הנה, אני אראה לך. זה בבאר שבע, אני יכול גם אם אתה רוצה לשלוח לך את זה. הנה, זה אני ככה, זה כנסת מאוד גדול ויפה שם. כן, ספון יצקו. כן, הכל מפואר, מישהו בנה את זה, איזה גביר אחד שבנה כבר שישה בתי כנסת. אתה מבין? היה שקשה, אי אפשר לתמונה אחת לתפוס את כולם, כי זה בנוי בכל מיני חלקות. אבל היה מאות אנשים שם. זה של חוג מסוים הבית? שים לב איזה אנשים, מכל שכבות הציבור. עלים עם קוקו ועם זה, ועם עד כדי כאלה שכבר הם שומרי מצוות. אתה מעלה לבמה וזה, כזה, ככה, או שאתה לא עושה את זה? לא, אני, אתה יודע, אני שומר על פרופיל נמוך כמה שאפשר. דווקא אתמול היה להם קופסה של ציציות וכאלו. אמרתי, בכל פרק, תבינו את המצלמה, מי שרוצה יש לו כאן, שיקח. קופסה של ציציות, משהו כזה? יש אנשים שרוצים לשים ציצית, אז נותנים להם כבר בחינה, אז שמים. אנשים תורמים את זה, אתה יודע, פתאום מישהו בא לך ברצה, ראיתי קופסה של ציציות. ‫הוא מתכנן שנעלה אותם לבמה ‫ונשים את זה עליהם וכולו. ‫אני לא
בהדר. כל ההופעות האלה, אתה רואה. שומעים, רגע, אתה צריך שוב פעם קלפה או שלא צריך? אני לא מתעתיד. טוב. אז אתה מופיע ערב בבית כנסת? כן, אז הערב בבית הכנסת, ואחרי זה בישיבה של הרב דניאל זר שם בפרדס כץ. ואתמול הייתה בהרצאה בבאר שבע, גם כן היו מעל 500 איש. השארנו שם עד אחד בלילה. באופן קוני, אתה אמריקאי, חי בארצות הברית, במונסי, עיירה חרדית, כן, מובהקת, כן, כן. באפסטייט ניו יורק. נכון. ואתה מגיע לארץ לשבוע של הרצאות רצח בעצם, חורש כן, לארץ. כן, כמה פעמים בשנה, שלוש, ארבע פעמים כל שנה. שמה מסתדר. המטרה בארצות של להחזיר בתשובה? תראה, דרשן... אתה מחזיר בתשובה, זה הטייטל שלך? זה הטייטל העיקרי שלי. יהיה כתוב, הרב יוסי מזרחי מחזיר בתשובה? זה לא מה שכותבים במודעות, אבל בוא נגיד... זה המסר מאחורי... המחזיר בתשובה. המחזיר בתשובה. 22 שנה של פעילות שהביאה עשרות אלפי יהודים. כמה עזרת? הערכה גסה, אם תעשה חשבון 22 שנה, בסביבות 150 אלף. 150 אלף איש יחזרת... בכל רחבי העולם, כי אני דובר גם עברית, גם אנגלית, אז זה הולך לכל המדינות. איך האינדיקציה? אין, לעולם אין מספרים מדויקים, אבל יש הערכות לפי כמות האימיילים שאני מקבל אלפים כל שנה, מכפילים את זה ב-22 שנה, זה נותן בערך, זה רק מה שאנחנו יודעים, כמובן שיש כאלה שאתה לא יודע עליהם. אתמול הייתה בבאר שבע, מישהו לפי להערכתך ירדו בתשובה? אתמול נשארנו שם קרוב לשעה וחצי אחרי ההרצאה, ואולי 200 איש רק עמדו להצטלם, ומתוכם לפחות 20 אמרו לי, חיזקת אותי מאוד, התחלתי לשמור, היו כמה כאלה שכבר שומרים, התחילו לשמור. עיקר העבודה, ההרצאות עצמן זה קוריוז, זה כביכול כמו כרטיס ביקור. כמו שאתה בא למי שנותן לו כרטיס ביקור, מעניין אותו. מה שבאמת עושה את השינוי הגדול, זה בעיקר הדיסקים שאנחנו מחלקים. עכשיו אנחנו חילקנו מיליון דיסקים, הבאנו מיליון דיסקים. זה הסרט הזה של ההוכחה. יש לי כל מיני סרטים. הוכחה מדעית לתורה ודריקנת. כן, יש לי כל מיני סרטים. ולמשל, נגיד, בקירוב, קרוב ל-20 סרטים שערכנו בעריכה ברמה גבוהה מאוד, והפצנו את זה בכל הארץ, בעולם, בכל מיני שפות גם כן. ויש לי גם אוספים של הרצאות שהן בסביבות 30 שעות הרצאות על כל דיסק. ואז בן אדם... מה הנושא של ההרצאות? כל דבר למשל, שאי פעם חשבת נושאים, עליו. תכלית החיים, שיפור עמידות, הצלחה בניסויים, חינוך ילדים, גמילה מסמים, דיכאונות, עצבות, יושר, ערכים, כל מה שאתה רק רוצה. אין נושא שלא דיברתי עליו. יש לי קרוב בערך ל-5,000 הרצאות בנושאים שונים. בהרצאה שלך היא שואו? צריך לתת שואו. המחזירים בתשובה הם שואו מקרים. תראה, אני באופן טבעי, האופי האישי שלי, אני לא איש של שואוז. של מופעים וכולי, למרות שמידי פעם... כבר יש לך מיד... את הרב קבאס, אתה מכיר את הרב קבאס? כן, כן. הוא משהו, זה... לא, הוא האישיות שלו, הוא גם מערב... הוא מערב בידור, שזה כן. מושך קל, כמו הרב פנגר והרב קבאס. אני לא. אני יש לי אמנם מדי פעם יוצא לי ככה באופן טבעי כל מיני בדיחות והומור, ו... אני ישבתי בו, לא התגלגלתי בצחוק. כן, כן, הוא בדרן ידוע. אבל זה מתחיל חדשים. נכון. לא יודע אם יש לו משובה או לא, אבל יש בגלל טוב הערב. ודאי, בדור שלנו, ככל שאתה יותר גורם לאנשים לצחוק ולהשתחרר, אז ממילא אתה מושך יותר קל. הסגנון שלי הוא קצת שונה משל הרב פנגר או של הרב קבאס. הוא סגנון קצת יותר רציני, זאת אומרת, אנחנו מדברים אותם דברי תורה באופן הכללי, אבל אצלי אין את ההומור, כלומר, אני לא בא ומגלגל אנשים על הרצפה והם צוחקים. אז איך אתה... אני, הצורה שלי היא רציונלית, אני מדבר אל השכל, אני משלב הרבה הוכחות מדעיות, הרבה דברים שאני מוכיח שהתורה שלנו לא יכולה הייתה להיכתב על ידי אדם בשר ודם. זה נקודת ההתחלה אצלי. ברגע שבן אדם אחרי כמה שיעורים הוא כבר מתחיל להבין, רגע, יש כאן משהו. עד היום חשבתי שהתורה זה סתם, אני יודע, זה, איך אומרים, מסורת. מישהו פעם המציא את זה, חכמים כתבו כל מיני דברים, וזה התחיל להתגלגל, וכל אחד בא והוסיף על זה משהו. רוב הציבור ככה סובר. אבל ברגע שהוא פתאום מקבל הלם, אומר, רגע, רגע, הוא עכשיו יראה לי איזה 10 דברים כאן, שבאמת אדם לא יכול היה לדעת אותם. וזה נכתב בדור שלפני 3,300 שנה, והיום המדענים מגלים את זה, נאס"א, דברים שנכתבו אז,
אז בן אדם מתחיל להבין, יש כאן יותר ממה שסברתי. אחרי שהוא כבר מתחיל להתעניין, הרבה יותר קל, כי הוא כבר נראה כלי קיבול. אז אני מתחיל להכניס את המוסר ותכלית החיים ומה תפקידנו כאן, ואני מראה מה זה גלגול נשמות, ושאדם כבר היה כאן, והנשמה שלו הייתה בגוף אחר, ועל העניין הזה של שכר ועונש. אני אחד הבודדים, בוא נגיד, שנשארו היום בעולם, שעדיין לא פוחד לומר את האמת בפנים. שמה היא האמת? אני לא פוליטיקלי קורקט. מה האמת? האמת היא שיש השלכות חמורות לכל פעולה בחיי האדם, לטוב ולרע. איזה אמת קשה אתה מאז? למשל, אני קורא פסוקים בתורה שהרבה דרשנים פוחדים לקרוא. למשל, מחלל שבת, מות יומת ונכרתה הנפש עם ישראל. זה כתוב 12 פעמים בתורה. אני בן 61 עוד מעט, אין שבת שלא חיללתי. נכון. ואני חי וקיים. אז לא מדובר באופן כמו שאתה חושב. כי בזמנם שהיה סנהדרין, אז אם מצאו מישהו... אבל אתה חושב בזה, אתה אומר, פעם זה היה. אני אומר, אני אקבל. לא. ברוך השם, זה לא היחיד במיוחד. ברור, זו שאלה ברורה. רובנו המוחלט. רובנו בעולם, כן. יש בזה אבל כמה סעיפים שצריכים. רוב העם היהודי. לא יודע גם מה דידה של גויים שמחללים. לא, גויים אסור להם לשמור שבת, להפך. אבל רוב העם היהודי לא שומר. נכון. יש חלק ניכר בציבור שבכלל לא יודע ששבת זה יום מיוחד. זאת אומרת, זה נקרא מבחינה הלכתית תינוקות שנשבו. נולדו לתוך מציאות של חילוניות, והם לא יודעים בכלל מה זה, ולא למדו, ולעולם לא לימדו אותם מה זה שבת. אז אלה דנים אותם יותר בכולה, זאת אומרת, מבינים... אבל מה שאתה אומר, מות יומת, כשאתה חיים, חיים לא רע גם. אז התורה מסבירה מה זה מות יומת. מות יומת לא הכוונה שיומת דווקא בעולם הזה. הרי המשך הפסוק, ונכרתה הנפש ההיא, זאת אומרת, בהמשך, אני קורא את נשמתו של האדם הזה מעם ישראל, קורא אותו. מה הפירוש? אנחנו ביהדות, יש לנו יסוד חשוב מאוד. אזרח ידבר אליי. אני מחלל שבת. כן. מה יקרה? אתה חושב ש... אתה חושב שבורא עולם שנתן ספר הוראות, אז הוא התחייב שם שכל אדם שיעשה עבירה מיד מקבל את העונש, וכל אדם שיעשה מצווה מיד יקבל את השכר? אבל הרוב מחללים, זה לא רק אני. אני אומר, כולנו כמעט... אחוז שומרי השבת, לא בטבע 60, אבל קטן מאוד. א', הוא גדל בהתמדה. אבל בכל אופן... זה עדיין קטן. אבל תקשיב. רובנו מחללים בהנאה רבה את השבת, כלומר נהנים מהשבת על פי דרכנו, אנחנו לא רואים את החיוב. נכון, אבל תאר לך, שהיה עולם כזה, שאדם הדליק סיגריה בשבת, הרי כתוב לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. הדליק סיגריה ומיד התפוצץ. השני הדליק סיגריה, התפוצץ. זהו, חכה. רגע, חכה. אז אחרי ששניים, שלושה התפוצצו לעיני כולם, הייתי לוקח את זה. יש מישהו בהיסטוריה שהיה אי פעם מעז לחלל שבת? אולי לא. אף אחד לא רוצה למות. אוקיי. אפילו הערבים היו. אבל זה לא קורה. אף חושבים פעמיים לפני שמדליקים יש בשבת. לא קורה. כי זה לא יכול לקרות. למה? כי כל התורה כתוב שהתורה היא, העולם הזה הוא עולם הניסיון. כי מנסה השם אתכם. כתוב פסוקים מפורשים, העולם הזה זה ניסיון, הכל בהסתרה. למה קוראים לעולם הזה עולם? מלשון העלם. אסתר אסתיר פניי מהם, ככה כתוב. הקדוש ברוך הוא מסתיר את עצמו מהבריות, מהעולם. לא הבנתי כלום. אז תן לי... אני חושב את זה פשוטה, אתה אומר מות יומת מחלל שבת. אני אומר לך 60 שנה אני מחלל שבת, ואני חי לתפארת. אז אני בדיוק מסביר לך. אם העונש היה מגיע מיד, לא היה שום ניסיון, כולם היו רובוטים. אף אחד לא היה מחלל ולא מגיע שכר. אז אם אני מכוון עליך אקדח, אין בשבת קשר בין הפעולה לתוצאה. אתה לא יכול להוכיח לי קשר בין הפעולה לתוצאה. אתה אומר מות יומת ואני לא עומד. אני יכול להוכיח לך ב-101 אחוז. אין קשר בין השכר לעונש ובין העבירה לעונש. לא, יש קשר, רק הקשר הוא לא מיידי. הוא לא... מיידי, כי אם הוא היה מיידי לא הייתה בחירה. אני אסביר לך את הנקודה. אם אני מכוון עליך אקדח בשבת, ואומר לך, הפעולה הראשונה שאתה תעבור על איסור חילול שבת, אתה מקבל כדור בראש. אז ודאי שתשמור שבת, לא בגלל שזו האמת, לא בגלל שזה ברית עם בורא עולם, לא בגלל שכתוב אותי ביני וביניכם וכו', לא בגלל זה. אך ורק מסיבה שאתה פוחד למות כרגע. יש לך תוכניות ואתה לא... אז מה אתה אומר? בעתיד אני אמות בגלל שחילה... אז אדם, היהדות מסבירה שביום שאדם נפטר, נשמתו עולה לבית דין של מעלה, שנה משפט בשמיים. לכן אומרים קדיש על הנפטרים במשך שנה. אוקיי, אז העונש הוא בכלל לא בעולמנו הזה, אלא בעולם הבא. ודאי. גם השכר. אז רגע. גם השכר. רגע, אז מה המשפט שאמרת, אני חושב שאתה אומר, לא נכון. כי...
אני לא אמת, בעולם הבא אולי יהיה עולה. אבל הסברתי לך שהמשך הפסוק, הסברתי לך שהמשך הפסוק הוא ונכרתה הנפש, הנשמה של האדם נענשת. הגוף במילא סופו למות, אם ימות גיל 70 או 90, אין כל כך נפקנים. מה היה בסיבה של ההוכחה הזאת? מה היא? לא חזר לספר, יש עולם... א', כן חזרו. יש שנה... יש לי סרט שלם על אלה שחזרו, חיים מחר המוות. יהודים וגויים, לא רק יהודים, גם גויים, מסבירים מה עברה על נשמתה מהרגע שנשארו, וזה בכל התרבויות, בכל השפות, וכולם מתארים את אותם פעולות, מנהרה ואור, וחלקם הגיעו כבר למשפט בשמיים, ויראו להם דברים שעשו בחייהם מהרגע שנולדו עד הרגע שנפטרו, והם היו מסוגלים לתאר את כל מה שקורה בבית חולים ובמקום התאונה וכו', דברים שהרופאים אין להם תשובות עליהם. למשל, אם אדם נפטר בקומה ראשונה. כן. הם שכחו לקחת את התרופות שהפסיכיאטר השם. לא, אבל הוכיח לך שאתה טועה. הוכיח לך. כי אם עכשיו מישהו היה נפטר כאן על הרצפה, והיה מתעורר כעבור 10 דקות, אף על פי שלא היה לו דופק, לא גלה מוח, לא נשימה, אין לו, הגוף כבר התחיל להתקרר וכו'. ואחרי שהוא התעורר, הוא אומר לך, אמנון, אתה רואה כאן את המנורה הזאת? מעל הקיר, אם נפתח כאן את התקרה, יש שם חוט צהוב ממותק וחוט ירוק בצורה כך וכך, ומישהו שם ישאיר פלייר. אז היינו הולכים ופותחים ורואים שמעל המנורה באמת יש את הדברים האלה. אז איך תטען שהאדם הזה שכח לקחת תרופות? הרי לא מדובר כאן בהזיה, מדובר כאן בנתון מדעי. הוא מתאר לך מה קורה בכל חדר בבית חולים, מה קורה על הגג של הבית חולים, איזה רופא היה באיזה חדר ומי נפטר בחדר כך וכך, והולכים ובודקים את הנתונים ומשווים אותם, ורואים שהאדם הזה לא יכול היה לדעת את זה ממקום הימצאו. הנשמה יצאה מן הגוף. אם באמת יש אלוהים, ואם באמת הוא כל יכול, הוא צריך את, את הדבר הזה שאני יכול לתת לך 7 סיבות איך זה קרה, כדי להוכיח את קיומו. הרי בצ'יק הוא יכול עכשיו להפיל, אמרנו, ג'ק רובינזון, הוא מפיל את המנורה פה, ועל פי הוראות של הרב מזרחי, ומוכיח לאמנון לוי הטיפש שהוא קיים. טוב, קודם כל... אבל למה, אם הוא כזה קיים, עכשיו, ואם עכשיו... הוא כזה גדול, ואם הוא כזה כל יכול, למה צריך פיל כאלה הוכחות לא. עקיפות, שאולי אני מעדיף... תגיד לי רגע, למה לא תצא בת קול עכשיו מהשמיים ותגיד, טיפש, אני קיים, אתה לא רואה את זה? תגיד לי, אני אשאל אותך שאלה, כל אדם שעכשיו ירצה הוכחה ויגיד, תוכיח לי את זה ותעשה לי את זה ותעשה לי רעידת אדמה ותוריד לי עכשיו גשם ורוד, כל אדם והדרישות שלו, אז בורא עולם ירקוד לפי החלילים של כל אדם ואדם, 7 מיליארד לא, איש בעולם. לא, מספיק שהוא יעשה איזשהו אקט אחד גדול ש... והוא עשה, והוא עשה. איפה? מעמד הר סיני, לעיני מיליוני עדים. מעמד הר סיני, אי אפשר לערער עליו. לא יצא לי להיות שם. היית שם בלי שאתה זוכר. לעומת זאת, אתה יודע, אני רואה פשלו את הדירות שלו, אם הוא קיים. למשל, השואה. כן. למשל, עכשיו אנחנו בתקופה של פיגועים, אנשים חפים מפשע, נרצחים הרבה. למשל, המון, אבל לא, למשל ילד שחולה בסרטן, ילד קטן שלא עשה כלום. למשל, אנשים... כל מה שהזכרת... אדם טוב, סתם אדם טוב שחצה את הרחוב ומכונית פגע. כל מה שהזכרת כתובים במפורש בתורה למה הם קוראים. למה זה קרה על שואה? כל הסיבות ש... כל הסיבות שאתה שואל אותי אותם... אני אענה לך מיד. כל הסיבות שאתה שואל אותי את השאלות האלה, זה אך ורק מסיבה אחת. לא חלילה שאני מזלזל בך, להפך, ההפך הגמור, אתה יכול להיות גאון בכל תחומי העולם, ביהדות אין לך אפילו אחוז של ידע. ולכן, כיוון שהיהדות זה לא המומחיות שלך, לא למדת 20, 30, 50 שנה מאלף עטף, ממילא יוצאות לך אלפי שאלות שהן שאלות של גנון אצלנו. אצלנו ילד בגיל 5 כבר יודע את התשובות לשאלות האלה. אז תן לי את התשובה. ולא, שוב אני... גם ילד בגנון הוא זכה. ודאי, אז אתן לך את התשובה. א', העולם הזה הוא רק תחנה אחת מיני תחנות רבות שהנשמה עברה. לכן, כשאתה רואה ילד, כמו ששאלת ילד שחולה במחלה ונפטר בגיל 4, 5, 10 וכו', כן? עוד לא הספיק לחתור, לא הספיק להבין מה טוב ומה רע בחיים. הוא רק עבר לתחנה אחרת, אין בעיה. אז מה קורה? אז התורה אמרה, הסבירה התורה, שלפעמים אדם מתגלגל להשלים דבר קטן שלא ישלים בגלגולים הקודמים שלו, נפטר מן העולם לפני גיל מצוות, גיל בר מצווה או בת מצווה, ועולה לגן עדן ונשמתו צרורה בצרור החיים. אין לו יותר גלגולים. כל מי שמגולגל לעולם, כולל אתה וכולל אני וכל אחד אחר שאתה מכיר, עצם התגלגלותנו לעולם מעידה על זה שאנחנו נכשלנו בגלגולים הקודמים.
אם היינו עוברים את המשימות שהוצבו עבורנו, לא היינו צריכים להתגלגל. עכשיו, לגבי השואה, שאלת אותי לגבי השואה. בשואה נרצחו רשעים, נרצחו צדיקים. גם צדיקים נרצחו, גם רשעים נרצחו, גם ילדים נרצחו. אנשים שלכאורה כלפי חוץ הם חפים מפשע, ואנשים שהם היו פושעים גדולים. כל סוגי האנשים. אז אם כל הרשעים בלבד היו נרצחים, אז כולם היו מבינים. או, הייתה, אוקיי. אבל כיוון שגם נרצחו הרבה רבנים וכל מיני חרדים וכאלו, אז ממילא מתעוררת הקושייה שלך, למה הייתה השואה, נכון? אז התשובה היא כזאת. ללא הבנה של עניין הגלגולים, גלגולי נשמות שמתגלגלים נשמות ולפעמים נרצחים במצב שהם כרגע צדיקים גמורים, אי אפשר להבין שום דבר מדיני שכר ועונש. לעולם לא תבין את זה. אתה אומר, רגע, תן לי לנסות להבין את הטיעון שלך. יכול להיות שאדם שהוא טוב בגלגול הנוכחי נענש על רעות... לא יכול להיות, ודאי, במיליון אחוז. התורה הסבירה את זה. תשמע קצת. לא, בכלל לא. בכלל לא. לך לאבא ואמא של ילד שמת מסרטן בייסורים גדולים בן שלום, תגיד להם, הוא היה רצה בקדוש. קודם כל אני אמרתי את זה, אמרתי את זה וכבר קטלו אותי על זה עשרות פעמים בתקשורת בכל רחבי העולם. מעניין למה. מעניין למה, כי יש דברים שאדם הוא לא כלי קיבול להבין אותם. אמרתי לך, מאותם סיבות שלא למד יעד. אגב, אמרת, אני חושב מיליון יהודים ומתי בשעה כל היהודים. או, זה גם למשל סילוף של דבריי. מה כן אמרת? אני אמרתי, כיוון ש-150 שנה, כל ההרצאה הייתה על התבוללות. זה לא סוד שרוב היהודים בעולם מתחתנים עם כאלה שאינם יהודים. אז אני אמרתי, מתקופת משה מנדלסון, לפני 220 שנה, שהוא כבר הבנים שלו התחתנו עם נוצריות והתנצרו, עברו 150 שנה עד שהתחילה השואה. ובאירופה, בעיקר בגרמניה ועוד כמה מדינות, הייתה רמת התבוללות שהגיעה עד ל-80%. ממילא, אם יש תקופה של 150 או 170 שנה שיהודים מתחתנים דור אחרי דור עם גויים, ולפי היהדות, כל אדם שהתחתן עם אישה שאינה יהודיה, ילדיו אינם ילדיו. כן, יש להם דין של גויים גמורים, גם אשתו וגם ארבעה ילדים הם בעצם חמישה גויים, והוא היחיד שהוא יהודי. ומילא שהיטלר ימח שמו לקח שישה אנשים והרג את המשפחה הזאת, מתוך השישה היה רק אחד יהודי על פי ההלכה. לא שחלילה להרוג גויים זה פחות. אז אתה חוזר ואומר פה שרק מיליון לא, לא. היו יהודים לא על פי ההלכה. לא נתת לי לסיים. שים לב, עוד משני המשפטים היית מבין הכל. אז אני אמרתי בהרצאה, אמרתי לעולם לא נדע כמה באמת נפטרו. אמרתי זה מפורש בעשרות הרצאות. אמרתי אולי 5 מיליון, אולי 3 מיליון, אולי אפילו לא מיליון. לעולם לא נדע, ודאי שאני לא קורא מחשבות ואני לא יכול לראות אדם ברחוב ולדעת מי יהודי ומי גוי. אבל ודאי ובוודאי שכל ה6 מיליון לא היו יהודים, זה מה שאמרתי. דרך אגב, כיוון שהם חתכו 90% מדבריי ושמו כותרת, כי אתה יודע, התקשורת לפעמים מחפשת קצת קוריוזים ולהיות קצת בומבסטים, אז לקחו רק את הקטע של המיליון, זה בכלל לא התקשורת עשתה את זה, זה אחד שעשה את זה מסיבות אינטרסנטיות, ואיכשהו זה התגלגל לתקשורת, ובסופו של דבר, הם עשו מזה כותרות גדולות, מכחיש שואה, כבר הגיעו למצב שכבר משווים אותי לאבו מאזן, שכביכול אני אומר שלא הייתה שואה, אף אחד שיש לי איזה 100 דרשות רק על השואה. אתה הבנת לאן הדברים מתגלגלים? בכל אופן, מה שאתה אומר זה צדיק ורע לו, אז זה רק קשור לעניין גלגול הנשמות, שהוא לא היה צדיק בגלגול. השאלה שלך, משה רבנו שאל אותה, הגמרא במסכת ברכות דנה בשאלה שלך, צדיק ורע לו, רשע וטוב לו. אתה יודע מה הבעיה? כל עניין גלגול הנשמות, זה בכלל להאמין בזה. זה הוכח מדעית. איך זה הוכח מדעית? עשרות אלפי... כנראה שאתה מחזיק במדע אחר, כי המדע שאני מכיר... עשרות אלפי פעמים. לא. המדע שאתה מכיר, אני ממש מתפלא עליך. איזה הוכחה מדעית? אין היום פרפסיכולוג אחד שהוא נחשב בעולם שמכחיש גלגול הנשמות. לא תמצא אחד כזה. שמעת על דוקטור ריימון מודי. תקשיב לי. שמעת על דוקטור ריימון מודי? דוקטור אליזבת קובלרוס, דוקטור איאן סטיבנסון, זה הפרפסיכולוגים הכי גדולים בעולם, שמוכיחים ללא כל צל של ספק חיים אחר המוות. פשוט מאוד, ילד בן 3 בא ואומר, אני רוצה ללכת לבקר את אשתי. ילד בן 3, מי זאת אשתך? אומר שם, קחו אותי למקום כך וכך. מתלווים אליו. דרך אגב, אפילו במבט לחדשות פה בארץ, שידרו ילד רוזי, ילד דרוזי, תקשיב טוב, בן 7, שלקחו אותו לכפר פה בארץ, זו פותחת את הדלת אישה בת 45,
והוא אומר לה, שלום, אני בעלך, הוא היה חייל צהל שנהרג באסון בלבנון, שמתו איזה 70-80 חיילים שם, שהתמוטט הבניין, וילד בן שבע, והוא אומר לאישה בת 45, אני בעלך, הוא נכנס לבית, מראים לו אלבום משפחתי, הוא מראה את כל צאצאי המשפחה, וזכר את המספר האישי שלו בתור חייל בגלגול הקודם, ומראים אותו בכתבה בטלוויזיה החילונית, עומד ליד הקבר שלו, ומזיל דמעה על הקבר שלו מהגלגול הקודם. אתה יודע מה, יש אמירה בארצות הברית, אתה חי שם כבר 25 שנה, 26. ואני חייתי שנתיים, אז היה שם אמירה צינית, שחייזרים אף פעם לא ינחתו בניו יורק, תמיד באיזשהו כפר נידח בטקסס. למה? כי בכפר נידח בטקסס הדמיון עובד שעות נוספות והוא ממציא את החייזרים, אותו דבר הסיפורים לא, האלה. לא, לא, לא. אף לא, פעם לא נראה... ההשוואה, נחילה, ההשוואה, לא... פרופסורים, אנשים, לא, לא, לא. אנשי אקדמיה... אני נתתי לך את הפרופסורים הכי... שכל דברים זה מדבר הפסיכולוגית שאיש לא שמע עליה, או זה... תקשיב, בוא נעשה הסכם. בוא נעשה הסכם. כנס רגע לגוגל ותשים דוקטור אליזבת קובלרוס, היא מהדוקטורים הכי מוערכים בעולם, מה אתה מדבר? נתתי לך את השמות הכי מפורסמים בעולם. דוקטור רימון מודי, הספרים שלו מתורגמים ל-30 שפות. לא מדובר כאן ביהודי חרדי, מדובר כאן בגוי, דוקטור גדול, שמביא אלפי ראיות על גלגולי נשמות. אם זה תופעה כל כך בטון, אז... כל אחד מאיתנו היה צריך, אני הייתי צריך לזכור, הייתי בגלגול הקודם. תקשיב, קודם כל יש לי חדשות בשבילך, יש אנשים שזוכרים את הגלגול הקודם שלהם. רגע, כולנו היו צריכים לזכור, או רבים מאיתנו. לא, הפוך, אם אדם היה זוכר את הגלגול שלו, שוב מתבטלת לו הבחירה. תגיד לי, אתה ידוע מאוד, אמרת לי שאתה אומר את האמת. כן. לא יודע אם זה האמת, אבל אתה ידוע בזה. את האמת של התורה. שאתה יודע להיות בוטה מאוד. למשל, סרטון שלך שהפך לוויראלי ביחס לבתולה. הבתולים, ערך הבתולים. כן. שבתולה זה כמו בקבוק קוקה קולה, יש לו ערך שהוא סגור. שוב פעם, סילוף. סילוף של דבריי. פה זה לא סילוף, כי פה שמעתי אותך בעצמך. סילוף של דבריי. שמעתי אותך. אני אחזור בפניך מילה במילה מה אמרתי שם. ותנסה להכחיש אותי. כולי אוזן. אמרתי גבר, שנולד, אם עכשיו הוא יוצא לפגישה עם אישה והיא שואלת אותו אם הוא היה עם נשים קודם והוא ישקר, יגיד שלא, יש דרך להוכיח, אין דרך להוכיח כי אין לו סימן היכר בגוף. לעומת זאת אישה, בורא העולם שברא גבר ואישה, עשה באישה סימן היכר כדי שביום שהיא תכיר את בעלה הוא ידע אם היא הייתה עם גבר קודם לפניו או לא, היא לא תוכל להכחיש את זה. Okay. זאת אומרת, אם הבורא שם אצל אישה סימן היכר ואצל גבר הוא לא שם סימן היכר, צריכים להבין למה. התשובה היא שעל פי היהדות מותר לגבר להתחתן עם יותר מאישה אחת. אמנם היום זה לא נהוג, אבל בזמן התורה, בזמנם לפני 2000 שנה, זה מתואר שאנשים היו עוברים ממדינה למדינה, והיה להם יותר מאישה אחת. אישה לעומת הגבר, אסור לה להתחתן עם יותר מאיש אחד, והיא חייבת להיות משועבדת רק לגבר אחד, ולכן קוראים לגבר בעלה מלשון זה שבועל אותה. הראשון שבועל אותה הוא זה שצריך להיות בעלה. ככה התורה מלמדת איך להתנהג. עכשיו העולם נהיה תוהו ובוהו והפקרות, ונשים עברו כבר הרבה חברים עד שהגיעו לזמן החתונה. אני הסברתי את כל העניין הזה של הבתולים. אמרתי להבדיל, כשהולכים לסופרמרקט, אם יש בקבוק קוקה קולה, יש עליו טבעת. אם אתה תבוא למדף ותיקח בקבוק ותראה שהטבעת נפרצה, כלומר, מישהו כבר פתח את הבקבוק. תקנה את הבקבוק הזה? לא תקנה. למה? הוא משומש. אולי מישהו שם רעל שם. אולי, הרי הבקבוק הזה כבר נפתח על ידי אחד הלקוחות, לא? אז ממילא, לא תיקח את הבקבוק הזה, אלא תיקח אחד שהוא חתום וסגור, שעליו אתה בטוח שהוא חדש. להבדיל, אמרתי, גם אצל אישה, גבר שעכשיו מוצא אישה שכבר נבעלה לאיש אחר, ויש לה קשר נפשי אליו, קשר רוחני שנשאר, ולעומת זאת, בחורה של מעולם לא הייתה עם איש, והוא התחתן עם זאת אישה עדיין בתולה, רואים שהאישה הזאת לא הייתה עם אף אחד, זה כל מה שאני הסברתי. לא, אמרת עוד משהו, מקרת ערך של אישה בתולה. או, התורה אומרת שערך של אישה בתולה הוא כפול מערך של... כמו שבקבוק קוקה קולה סגור, יש לו ערך שני דולר. של חדש, חדש. זה משומש, לא שווה כלום. ערך. נכון.
מה, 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 מה פסול פה? לא הבנתי. אישה, לא בכלל, אין לה שום. לא אמרתי את זה. זה לא אמרתי. אמרת. לא, לא, לא. זה, זה הוצאה דברים מהקשרם. אמרת ככה, בוא נלך אחרי המשפט הזה, דבר דבר, כדי שלא נאבד את הדרך. אתה מדובב אותי יפה, אבל זה לא מצליח. לא, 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 זה לא יצליח לך. נלך צעד אחרי צעד כדי שלא נאבד את הדרך. ודאי, נו, נלך. בקבוק קוקה קולה, סגור, שווה $2. עד לפה אנחנו מסכימים? נכון. אישה בתולה היא כמו בקבוק קוקה קולה סגור. נכון? נכון. שווה. שיש עליה סימן היקף. יש עליה ערך. ברגע שהיא נעה בתולה... פתוח, לא שווה כלום. או ששווה חצי אולי. סנטים בודדים, 10 סנטים, אם אני רוצה, אתה אומר בהרצאה. לא יודע, לא. אישה לא בתולה, היא כמו בקבוק קוקה-קולה פתוח. לא, לא. אישה שאינה בתולה, כתוב שהערך שלה הוא חצי. בתורה כתוב שהערך שלה הוא חצי מבחינת זאת אישי בתולה. זאת אומרת, אישה גרושה, א', העלית בדוגמה שנתת זה $2 לעומת 10 סנט, או סנטים בודדים לפחות מה שאמרת, שווה לאישה שקפצה לחצי לדולר. תשמע, בשוק העולם היהודי יש הבדל בין אישה שהיא רווקה בתולה, לבין אישה גרושה למשל שכבר חיה עם גבר, או אחד שהייתה עם גבר והיא אינה בתולה. זה לא רק בעולם היהודי, זה כמעט בכל העולם. גם בעולם הנוצרי, גם בעולם המוסלמי. כולם מבינים, גם לא צריך בורא עולם בשביל זה, ולא צריך להיות דתי בשביל זה. כולם מבינים שאם אדם יכול לבחור אישה, עדיף שיבחר לעצמו, מבחינתו, אישה שהוא הגבר היחיד שלה מתחילת חייהם עד סופם, מאשר אישה שהייתה עם 500 גברים לפניו, או 200, או 100, או 20, לא משנה, כן? זה גם לא עניין דתי פה, זה עניין של סתם יחסי אנוש. אז כולם חושבים, ממילא, כולם בדעה הזאת? לא, יכול להיות שלא. לא, אתה אומר גם. אדם, לעניות דעתי, אדם בר דעת, שאם נותנים לו את הבחירה, בלי קשר לדעת, אתאיסט גמור. אומרים לו, מי אתה מעדיף שתהיה אם ילדיך? אחת שהיה לה 50 חברים לפניך, ונבעלה ל-50 גברים שונים, יהודים, גויים, לא משנה. או אחת שאתה הגבר היחיד שנגעת בה מתחילת הנישואים ועד סופם, והיא לא ידעה שום איש אחר. ובתורה יש עשרות פסוקים שמדברים בנושאים האלה, שמבחינת דת אין בכלל שאלה, שוודאי שעדיף אישה שלא לא נבעלה לאף איש אחר. אז למה? ממילא, למה? ככה, למה? ככה בורא, קודם כל, למה לאישה אסור להתחתן עם שני גברים? שאלת את עצמך? למה גבר התורה התירה לו יותר ולאישה אין? א', כי לעולם לא ידעו מי אבי הילד, אם עכשיו היא התעברה לאחד מהם. היום נורא קל. היום יש DNA, אבל לא לשכוח שהתורה היא התחילה לפני 3,300 שנה. מה היו עושים עד לפני 50 שנה? לא, אבל התורה היא הוראות לאלה שחיים לפני 1,000 שנה, שעוד לא היה DNA. מה היו עושים לפני 1,000 שנה אם אישה הייתה מתחתנת עם שני גברים? אתה טוען שהתורה יודעת דברים שנאסא ידע. יודעת, נכון. אז היא לא ידעה שיהיה DNA? לא, ידעה שתהיה DNA, אבל מה יהיה עד שיהיה DNA? מה יעשו אז? 3,300 שנה, מה יעשו? למה זה כל כך חשוב שהאישה תהיה בתולה? מה אכפת לי? מי אוהבת אותי היום? בגלל שאם היית לומד, אם היית לומד פסיכולוגיה של אישה, לעומת פסיכולוגיה של גבר, שיש לי הרצאות שלמות, ודאי, ודאי, לפי התורה. מהתורה למה? מהתורה. זה לא ספר פסיכולוגיה. מחזל. זה לא ממש ספר פסיכולוגיה. יש פסיכולוגים שמתקרבים כהוא זה לגדלותם של חזל בפסיכולוגיה אנושית? אני מניח שכן. אין, לא מתקרב. בוא נמשיך את הטיעון שלך. אז תשמע טוב, אם תקשיב לכמה הרצאות שלי, איך גבר מגיב לדברים, איך אישה מגיב, אתה אמרת שדיברת עם הרב קבאס, הוא אחד המומחים בנושא שלום בית. אז עכשיו תקשיב טוב. מומחה מטעם עצמו, כן. מומחה מטעם היהדות. אין המרצים שמייצגים את היהדות לא אומרים מילה מדעתם. זה מה שאתם לא מבינים. ברגע שאתה שם אותי על במת הצליבה, אתה בעצם לא צולב אותי, אתה צולב את הרמב״ם. אתה מרגיש צולב. לא, לא, אתה. אני מדבר על אותו אחד שיבוא ויצלוב. בעצם הוא לא צולב אותנו. הוא לא צולב לא את הרב א' ולא את הרב ב'. כל הטענות שלכם הם נגד התורה, נגד חז"ל, נגד הרמב״ם ונגד גדולי היהדות לאורך כל הדורות. אתם פשוט לא מבינים. אתה רוצה ממני משהו, אני לא רוצה ממך כלום. אני לא רוצה ממך כלום. אתה רוצה שאני אחזור בתשובה, אתה מחזיר בתשובה. נכון. אתה רוצה שאני כמו כיהודי. אני עושה את חובתי כיהודי. אז אם אתה רוצה להחזיר אותי בתשובה, אני שואל אותך שאלות שמטרידות אותי. אין שום בעיה. אבל אני אסביר לך משהו. בוא נחזור לשאלה. אם אתה רוצה להיות נהג, אם אתה רוצה ללמוד נהיגה, ואני הטסטר, אני המורה לנהיגה, תפקידי להכשיר אותך להיות נהג. האם אני מיד אתפוס אותך בשיעור הראשון וישים אותך על ההגה ונתחיל לנסוע, שקודם כל אני אלמד אותך מה זה מכונית, איפה הברקסים, מה זה הגה, מה זה גיר,
אני צריך ללמד אותך באופן תיאורטי א', ב', ג', ואז מגיעים לשלב המעשה, כמו בקורס טייס. הטיסות זה השלב הסופי אחרי שנתיים, אבל לפני זה יש הרבה שלבים. אתה, אמנם נאמר שזה מתוך רצון כנה, אתה מתחיל, קופץ לשלב ד', קופץ לשלב ו', קופץ לשלב ח', קופץ לשלב ת', חוזר לאלף, ככה לא תלמד לעולם שום דבר. יהדות זה אוקיינוס של אינפורמציה. האנשים הכי חכמים בהיסטוריה שאי פעם חיו בכדור הארץ, שמה מוזכר אלפי פעמים בתלמוד. אם זה רבי עקיבא ורבי שמעון בר יוחאי, אם תראה את גדלותם, אם תלמד שנה למשל בישיבה, תראה איזה מוחות היה לאנשים האלה. כמה מיליארדים של דברים הם ידעו בראש, הם זכרו כל שורה בכל ספר בעל פה. אפילו בדור שלנו יש כאלה אנשים, שהם זוכרים כל שורה באלפי ספרים. למשל הרב עובדיה יוסף, עליו השלום, היו לו אלפי ספרים בבית, הוא היה יודע כל ספר, כל שורה, כל סעיף, בכל, באלפי ספרים. יש כמה רבנים צעירים היום בדור הזה, כל ספר שהם אי פעם קראו, הם מדקלמים אותו מילה ומילה, כל שורה, כל ספר. אז תאר לך איזה גדלות היה לאנשים האלה של לפני 2000 שנה, שלא היה כלום בעולם, לא היה אינטרנט, לא היה ספורט, לא היה את השעשועים של היום. כמו שנכנסת לשפוג של כן, המסיב בתשובה. נכון, הדלקת אותי. הצלחת להדליק אותי. כל המנועים פועלים. הצלחת להדליק אותי לפול פורס כמעט, אבל תדע דבר אחד, שאם היית בא אליי, נאמר, לכמה שיחות ארוכות, אז הייתי מתחיל איתך. לכן, שימי. רגע, עכשיו בוא נגיד, כן. באמת אני אתאיסט, כן. אני לא אכחיש, ואני גם, אני עכשיו, אתה יכול לשכנע אותי עכשיו פה, לפתוח לי את הדלת באופן שיחזיר אותי בתשובה, אתה יכול להחזיר אותי בתשובה? ב-100%. רק דבר אחד צריך, שאתה תרצה להשתנות במידה ויוכיחו לך את האמת. הבעיה היא כזאת, להוכיח לך שהתורה היא מן השמיים, זה החלק הקל בסיפור, חלק הקל. החלק הקשה הוא שאדם עכשיו יבוא ויתחיל לשנות את כל הרגליו המגונים. זה החלק הקשה. תוכיח. אז אני אתן לך נקודה אחת פשוטה. אם אני מצליח להוכיח לך שאת התורה, אדם בשר ואדם לעולם לא יכול היה לכתוב, לא משנה אפילו איינשטיין, הפרופסור הכי גדול שאתה מכיר, לעולם לא היה יכול לכתוב את זה כי אין לו את הידע. יש אזכורים של כמות דגים שיש דגים וכוכבים וחידוש הירח וכו', נכון? אז יש לי סרט שלם של 4 שעות תורה ומדע. מספיק שאתה צופה בו, אני מוכן לעשות איתך הסכם. תביא לי סתירה אחת להוכחות שאני מראה שם בסדר, ניצחת. סתירה אחת תביא. כל מה שאני מראה שם, התווכחתי עם פרופסורים בנאסא, עם פרופסור לאבולוציה בניו יורק, עם משה למדינת ניו יורק, כל תקציב של כל מדינת ניו יורק. שמי זה משה? אלן אבסי, משה, שר האוצר של מדינת ניו יורק, 20 מיליון תושבים. שאמר, הרב מזרחי, פתחת לי את העיניים. לא, פתחת לי את העיניים. תקשיב טוב, הוא גם. עכשיו אני חוזר. ודאי, ודאי. אז המשה הזה, אני מבין עכשיו, הוא בישיבה שלך? לא, תקשיב טוב. הוא לא בישיבה שלך? תן לסיים. זוכר מה אמרתי לך לפני דקה? להוכיח לך שהתורה היא אמת, זה החלק הקל. 3 שעות שיחה איתו הוא קם ואמר, אני עמום. בן 68 אז הוא היה, זה היה לפני 4 שנים. ואמר, אני עמום. הוא היה בכיתה של נשיא ארצות הברית קנדי שנרצח. והוא אחד האנשים הכי חזקים שהיו באמריקה, בארצות הברית. למה הוא לא בישיבה? והוא קם ואמר, שים לב, הוא אמר, מעולם לא חשבתי שדת ניתנת להוכחה. תמיד חשבתי שזה עניינים של אמונה. הוכחת לי ללא כל צל של ספק שהתורה שלנו נכתבה לזה שברא את העולם. אמרתי לו, ומה אתה הולך לעשות בנידון? כלום. מה הוא ענה לי? הולך למסעדת. לא, אתה יודע מה הוא אמר לי? אומר לי, אני כבר מקרה אבוד, הייתי צריך להכיר אותך לפני 30 שנה. אני עכשיו נשוי לאחת שהיא גויה, הילדים שלי לא יהודים, מאיפה אני בכלל יתחיל? אמרתי לו, תתחיל קצת, משהו תעשה שינוי. תעבור שבוע או תלפן אליי, אומר לי, בעקבות השיחה שהייתה לנו, החלטתי לעשות משהו למען העם היהודי, מה? לאסוף כספים ל-March of the Living, ששולחים יהודים לאושוויץ מכל העולם, הם פנו אליי כמה פעמים לנצל את הקשרים שלי עם וורן באפט וכל מיני עשירי תבל, בעקבות זאת החלטתי להירתם למשימה שלהם, ולקשר אותם לכל מיני גבירים שיעשו כספים כדי לספסד שכל יהודי שירצה ללכת לאושוויץ לראות מה עשו לאבותינו שם יוכל ללכת. זאת אומרת, בזה הוא הסכים לעשות. זאת אומרת, הוא עשה שינוי משהו בחייו. אבל באמת, אחד בגיל 70, מה יעשה? אתה רוצה להמשיך בניסיון מחזיר אותי בתשובה? כן. כי בינתיים עוד לא... כל מה שאני צריך זה שתצפה בסרט שלי תורה ומדע. זהו, תקדיש.
שווה לך. אתה אומר, אתה בן 61, 61 שנה לא הקדשת כלום לנשמה שלך, רק לגוף. למה אתה חושב, אני הקדשתי המון לנשמה שלי, לא הלכתי לכיוון של היהדות. בוא נשמע מה הקדשת לנשמה. למדתי, קראתי פילוסופים, קראתי פסיכולוגים, קראתי... מה זה שייך לנשמה שלך? התפיעבות, קראתי ספרות. מה זה שייך לנשמה שלך? זה עשה לי המון טוב לנשמה שלי. אני הולך לטיפול פסיכולוגי. כן, תגיד לי, ישר אותך שאלה. אתה יכול להוכיח לי שיש נשמה? אני לא... בתור התאיס. למה אני צריך להוכיח? הרגע, אתה מדבר על הנשמה כעובדה מוגמרת. אין לשם לא. דיברתי על... אתה אומר, עשה לך הרגשה טובה. בדיוק. בוא אני עכשיו יהיה התאיס ואתה תהיה... אתה תהיה הדרשן. מטאפורי של נשמה. אז אני אתן שאין נשמה. מטאפורי. מטאפורי זה כלום. מה זה מטאפורי? אני לא הולך לריב. אז אתה אומר סתם הרגשה. לא הולך לריב אותך. זה עשה לי הרגשה. תראה לי בגוף שלך, ברמח איברים ושסה גידים, בכל אינץ' בגוף שלך, תראה לי איפה ההרגשה שוכנת. איפה? באיזה גוש בשר? באצבע? זה פה. באף? מה זה חשוב? לא, אתה יכול להוכיח שיש הרגשה? זה סתם אשליה. אין כזה דבר הרגשה. אין. יש דברים שאני מרגיש, יש לי חוויה פנימית שאני חווה אותה. תוכיח. תוכיח שיש כזה דבר הרגשה. ראשם. זוכר מה אמרת לי לפני 5 דקות? שכחת לקחת את הכדורים. אין כזה דבר הרגשה. אין כזה דבר אהבה. אין כזה דבר שנאה. אבל אין אהבה. אני מדבר בצורה סרקסטית כמובן. אין אהבה, אין רגשות, אין שנאה, אין זיכרון, אין רוחניות, אין כלום. אתה לא מכיר בעובדה שבסופו של דבר זה לא עניין של הוכחה, זה עניין של אמונה. אתה לא יכול להוכיח את קיומו של אלוהים. חולק. אתה יכול להגיד כמה טוב לאדם להאמין. ודאי. הלוואי שהייתי אדם מאמין. תגיד לי, אמונה היא דבר מאוד מחזק אדם. אתה, שים לב, אתה לא שם לב, אתה קופץ בכמה מישורים ומקשר את כולם כאילו הם מישור אחד. קודם כל יש כאן כמה ויכוחים. ויכוח אחד אם יש בורא לעולם או לא, זה א'. הוויכוח השני בהנחה ויש, אם יש קשר בינו לבין התורה. זה שיש בורא לעולם זה עניין אחד להוכיח. זה לא שייך לדעת. זה לא שייך לדעת. קודם כל אם יש לעולם הזה בורא או לא. אם יש בורא לעולם. רגע, רגע. אם יש בורא לעולם. עוד לא דיברנו על דעת. קודם כל יש או אין בורא לעולם. זה סתם שאלה צדדית. אחרי זה עוברים לשלב ב'. אם יש בורא לעולם, האם יש קשר בינו לבין התורה של היהודים שהם כל כך מתרברבים עליה? זה שלב ב'. שלב ג', אם הוכחנו קשר בין ספר התורה לזה שברא את העולם, זאת אומרת רואים שאדם רגיל לא יכול היה לכתוב את התורה אלא רק זה שברא את העולם, אז השלב השלישי המתבקש, מה הייתה התכלית של אותו בורא? הוא ברא עולם, ברא בני אדם ששולטים בטבע ובכל היקום, נתן להם ספר תורה מלשון הוראה, כמובן שהייתה לו בזה איזה תכלית, כי מעולם לא נברא דבר ללא תכלית. הפנס הזה יש לו תכלית, המצלמה יש לה תכלית, המשקפיים שלך יש להם תכלית, כל דבר, נעליים יש להם תכלית. לא תמצא יצירה שנוצרה אי פעם ביצור ללא תכלית. ממילא צריכים להבין, מהי התכלית של אותו בורא? סתם ברא אנשים לנשום ולאכול? יכולנו להיות קופים. לא היינו צריכים להיות אנשים עם נשמה, עם רוחניות וכו'. ממילא צריכים להבין, הייתכן שהבורא יברא כזה עולם מתוחכם וישים כאן אנשים וייתן להם ספר במעמד פומבי שאפילו הגויים אינם מכחישים את זה, לא הערבים ולא הנוצרים ועוד הרבה דתות וכתות, ייתן לנו ספר הוראות ולא יגלה לנו מה התכלית? אז ממילא, ברגע שאני מוכיח, לכן עשיתי סרט שלם על זה, תורה ומדע, הוא תורגם 9 שפות, מיליונים ראו אותו. הוא הגיע, הוא בטורקית, הוא בגרמנית, הוא בספרדית, הוא איטלקית, בפרסית, בסינית מתרגמים אותו עכשיו, הוא רוסית, כל השפות הפופולריות הוא כבר תורגם. כל כך הרבה אלפי גויים, ערבים, פרופסורים מדובאי, אנשים מכל, מיפן, מכל מדינה ומדינה, אומרים, אחרי שראיתי את הסרט הזה, הבנתי יש בורא לעולם, הבנתי שהתורה של היהודים זה האמת היחידה, עזבתי את הכנסייה, עזבתי את האסלאם, אני מקבל אלפי אימיילים כאלה כל שנה, כולם מטומטמים, רק אדון אמנון הוא הגאון היחיד? תן צ'אנס, תבוא פעם אחת, תתחיל, תצטה בסרט. אני בא איתך ערב. אתה יכול לבוא, הערב, היום הערב זה לא ערב של הוכחות, זה כבר נושא אחר, אבל בכל אופן, יש DVD פשוט מאוד, אתה יכול להיכנס אליי לאתר, divineinformation.com, תלחץ תורה ומדע, פעם אחת תצפה בסרט. ראיתי שיש לך 1,000,000 צפיות בחודש. הרבה יותר, 15 מיליון. זה עסק טוב להיות מחזיר בתשובה? זה אמור להיות עסק טוב, במקרה שלי אני לא מתפרנס מזה אפילו שקל בשנה. ממה אתה מתפרנס?
מעסקי נדלן, מבורסה. אה, יש לך עסקים... אני הייתי איש עסקים לפני שהתחלתי. אני יודע. הייתי בנקאי. ולא, אתה, מההחזרה בתשובה אתה בכלל לא מתפרנס? שקל בשנה אני לא מרוויח מזה. אני אחזור פעם שלישית. פשוט מאוד. כל המודעות שלי בפייסבוק הם חשופים לעיני כל העולם. כל המודעות מפנות לאדם צד שלישי שהוא עוזר לי פה בארץ. כל הדיסקים, הכל אני מחלק עכשיו מיליון דיסקים בחינם. תקשיב, רגע, מה שמכרנו דיסקים, מכרנו בשקל לדיסק, שזה עלות הייצור. מי מממן? אנשים שתרמו כסף לדיסקים, מה שתרמו, הזמנו מיליון דיסקים בסין, חילקנו אותם, אנחנו עכשיו בשלבים של חלוקה. בסרט זה עולה כסף, ההפקה. יש לי בערך בסביבות 20 עובדים, כולם בהתנדבות. הנה אחד פה לפניך, שאל אותו אם אי פעם הוא קיבל מזה פרוטה. כל האלה שעושים לי סרטים, כל הבחורים, כל הצוות, זה אנשים שהתחזקו ממני, חזרו בתשובה, יש להם כישרון אדיר לסרטים. אמרתי, אני תמיד בדרשות שלי אומר, כל האדם צריך לנצל את הכישורים שלו לעשייה למען עם ישראל. האנשים האלה התחילו לעשות סרטים, לקחו קטעים שלי מהרצאות, ערכו, שמו מוזיקה, הכל נעשה בחינם. אמנם, קצת עלה לנו ציוד ודברים מסביב, אבל הם לא מחייבים שום דבר. אתה לא הרווחת אגורה מאחורי. אני לא מרוויח, כל ההרצאות שלי כתוב אצלי באתר, הם בחינם. כל ההרצאות שעשיתי בארץ ובעולם, אני בא בחינם. יש מרצים שמחייבים 2,000 שקל להרצאה של שעה, שעתיים, אני ידוע עליי, הכל בחינם, אני לא מחייב על שום דבר. לא צריך, אני מפרנס במקום אחר. מה אני צריך לעשות מהדת עסק? דרך אגב, אני באופן אישי סובר שכוח ההצלחה שלי הייתה בזה. שאף פעם לא באתי בשביל כסף, אני לא בא לעשירים לפגישות, אני לא בא בהרצאות שלי, אומר לאנשים, בואו, תנו לי כסף, תחתמו לי פה, רק קבע, אין לי את הדברים האלה. אתה בעצמך חוזר בתשובה. כן. היית חילוני לגמרי? לגמרי. עד גיל 21? עד גיל 25. חילוני לחלוטין. לחלוטין. ואני מבין ש... על חוף הים פה בבת ים, עם הגלשנים והדיסקוטקים של תל אביב, ואחר כך של ניו יורק. חילוני לגמרי. ובשיחה אחת, דוד שלך יחזיר אותך בתשובה? בן דוד, בן דוד, כן, בן דוד. בשיחה אחת? שיחה אחת של שעתיים בערך. ומה היה הנקודה שבה... נקודת המפנה הייתה כזאת. הוא אמר לי, אתה מאמין בעשרת הדיברות? הוא חילוני. אמרתי לו... אמרתי כן, למרות שלא הייתי סגור, אז אמרתי לו כן. אומר לי, אתה יודע שלפי עשרת הדיברות, אתה עושה עבירה יותר חמורה מרוצח? אמרתי לו, מה פירוש? הוא אומר, תגיד לי, אז הוא נתן לי דוגמה מיאסר ערפאת. אומר לי, תגיד, יאסר ערפאת, מה הוא? אמרתי לו, רוצח. אומר לי, ואתה מה? אמרתי לו, מה? אני אומר לי, אתה מחלל שבת. אמרתי לו, מה אתה משווה בין זה לזה? לא, תגובה של חילוני. אומר לי, בתורה כתוב שמחלל שבת מקבל עונש יותר חמור מעונש של רוצח. נכון שזה נשמע לך תמוע, כי גדלת במדינה חילונית ואף אחד לא דיבר, אף פעם לא דיברו על מחללי שבת. אבל מבחינת בורא עולם שנתן לנו תורה בהר סיני, הוא כתב על השבת שאותי בני וביניכם. זה כל היהדות, כל הבסיס של זה שאתה בן שלי, בנים אתם להשם אלוקיכם, בכם בחרתי מכל העמים להיות לי לעם, שמירת השבת זה הבסיס שלך כיהודי. מי ששומר שבת נחשב כחלק מעם ישראל. מי שמסיר מעליו את שמירת השבת, כמו שהרמב״ם כותב, הרי סילק מעצמו טעות, והרי הוא כגוי לכל דבר. דברי הרמב״ם, דברי הגמרא, דברי התורה, בכל הספרים, בזוהר, בכל מקום זה כתוב. אומר לי, זה שאתה מתפלא עכשיו, אני לא מאשים אותך, ככה גידלו אותך. אבל בהנחה והתורה היא אמת, וזה אני יכול להוכיח לך. הרי שאתה עובר עבירות יותר חמורות מיאסר ערפאת, זה לא מפריע לך? מה אתה חושב עניתי לו? אז אני לא מאמין בעשרת הדיברות. תגובה שכאבה לי, כאילו אם הוא צודק, אז הוא אמר לי ככה, אומר לי שמע, אני הייתי קצין גדול בצבא, חזרתי בתשובה, התחתנתי עם הבת של לורי זוהר, לשעבר שחקן והיום רב, ואתה רואה איפה אני בדירה צנועה פה בירושלים, אתה מכיר אותי, גדלנו ביחד, אנחנו בני דודים, אני אומר לך דבר אחד, אם אני צודק, אם אתה אומר, התחיל ככה, אם אתה צודק, והתורה היא לא מבורא עולם, ואני סתם עושה דברים, לומד, מבזבז את הזמן. יום אחד שנינו נמות, אני מאושר בדרכי, אני בא לישיבה, נהנה מכל רגע, יש לי ילדים לתפארת, שלום בית, הרמוניה בבית, מאושר מכל רגע. הייתי בעולם החילוני, מכיר אותו טוב, הייתי קצין גדול בצהל, במלחמת לבנון, היום אני בעולם שלי, אני מאושר. ואתה שם בניו יורק עם העסקים שלך וזה, אז אתה גם מאושר, שנינו שווים.
אם אתה צודק, אנחנו מתים, נהפכנו לחול, שנינו שווים. אבל אם אני צודק, יום אחד שנינו נמות, על פי התורה, שזו האמת שאני חי על פיה, אני הולך למקום שכולו טוב לנצח נצחים, ואתה הולך למקום של דיראון עולם, שלעולם לא תספיק, לא תפסיק לסבול. שווה לך לבדוק, לבוא לסמינר ולבדוק אם התורה היא אמת או לא, הוא אמר לי. אומר לי, אם אני צודק, אתה עבוד לנצח נצחים. לא שווה לך לבדוק? כזאת טענה רצינית? קיבלתי עצמה אומרת בכל הגוף. אשתי אמריקאית, תבין. אמריקאית אשכנזייה, והיא יושבת מקשיבה לשיחה, יודעת טוב עברית, היא למדה בבית ספר יהודי, ואני מסתכל עליה, אז הוא אומר לי, אז מפה התחלתי להבין, אמרתי, באמת, אם הוא צודק, אני אבוד. אז הוא אמר לי, כל עוד יש ספק אפילו, אפילו יש ספק, יש לך עכשיו כוס מים ואתה צמא מאוד, אבל יש אחד למאה סיכוי שמישהו תפטף לתוך הורל, אחד למאה, לא תשתה, למרות שאתה סובל, אתה צמא מאוד, כל מים לא שתית. יש אחוז סיכוי שיש בכוס רעל, אתה לא תשתה. אומר לי, אתה מסכים איתי שיש יותר מאחוז אחד סיכוי שהתורה היא מבורא עולם? לפחות אחוז אחד יש סיכוי. זה גם התאיס כמוך, אדון אמנון היקר, יודע, שלפחות אחוז מתוך מאה אולי באמת יש סיכוי. זה לא יכול להיות שכל גדולי היהודים בעולם חיו, הרמב״ם וכולם, הגאון מווילנה חיו על פי התורה, כולם היו מטומטמים, רק אנחנו הדור החדש שפרק עול, רק אנחנו מבינים. אז הוא אמר לי, על הצד הזה, שיש אחוז סיכוי שהתורה היא אמת, זה אסור שזה ייתן לך רגע של מנוחה. עד שלא תגיע ל-100% ודאיות שהתורה היא לא מבורא עולם, אתה לא יכול לשקוט. אתה חייב לחקור ולברר, וכל עוד לא הוכחת שזה לא אמת, אתה חייב לחיות על פי חוקי התורה. כי אם לא אתה אבוד, ביום שתיפטר מן העולם, נשמתך תגיע למקום נורא. ואז התחלתי לבדוק. התחלתי להתעניין, והלכתי לסמינר, והלכתי לזה, והתחלתי ללמוד ולקרוא, ואני הרבה יותר סקפטי ממך. אבל הייתי הרבה הרבה יותר רחוק ממך, וכל דבר בחשדנות, ובדקתי ועוד פעם, והתפללתי שזה שקר. מודה לך, הנה, חשיפה, אני נותן. באותם ימים אמרתי, לא, רק שזה לא אמת. לא מתאים לי עכשיו לשנות את חיי החיים שלי פה במנהטן, הייתי מאוד מקובל בחברה וכך. ועסקים, ופתאום עכשיו להתחיל לשנות את האורח חיים, אי אפשר כבר ללכת למועדון הזה ולמסעדה היוקרתית הזאת, והיו לי חברים ככה מהעולם המפורסם, לאט לאט לשנות את אורח החיים, הסתכלתי על זה כעול איום נוראי. אבל ככל שבדקתי וראיתי מה זה יהדות, אז לאט לאט נכנעתי, ואי אפשר ללכת ראש בקיר לנצח. אבל ההבדל ביני לבינך הוא כזה, שמהרגע שאני הבנתי שייתכן שזה אמת, זה לא נתן לי מנוח, ואתה חי חופשי, בלי שום חרטות, בלי שום איסורי מצפון. איך ייתכן? איך אתה עושה את זה לעצמך? זו השאלה. ואני מבטיח לך, שאם היית צופה בסרט שלי תורה ומדע, לא היית מעז להגיד אני אתאיסט. אני אצפה. וגם בחיים אחר המוות. אני אצפה. הסיבה היא שאני לא נותן לזה אפילו אחוז. אתה לא מאמין אפילו אחוז. אז אתה... אני אגיד לך משהו, תקשיב, מה החולשה שלך? אומר לי דבר שהוא כל כך ודאי בעיניך, הוא כל כך גדול, הוא כל כך חזק, ואלוהים כל כך נורא, וכל כך כל יכול, ורוב בני, רוב העם היהודי, סלח לי על הבטות, שם פס עליו, והוא לא דתי, והוא לא שומר מצוות, והוא לא שומר שבת, והוא לא זה, ודאי טוב לנו. רוב העולם מעשנים ולוקחים סמים, זה אומר שזה טוב? לא, א', לא רוב האנשים מעשנים. לא רוב, המיליונים. זה שוב, זה דמגוגיה של... רגע, זה אומר שזה טוב? לא, זה לא אומר שזה טוב. אתה נותן לי ראייה מהרוב, מה? מיעוט אנשים מעשנים. יש מאות מיליוני אנשים שמשתחווים לפסל שנברא במפעל אתמול. זה אומר שזה אמת? בסדר. הרוב מעיד על כמות, על אמת? לא, אם העם היהודי הוא עם כל כך נבחר, ואלוהים כל כך משמעותי עבורו, זה מגורך. תגיד לי, אתה יודע היסטוריה יהודית? למדת קצת היסטוריה יהודית? להביא אותנו, וכל ההוכחות שלך... שאלה פשוטה לי אליך, למדת היסטוריה יהודית? למדתי. אוקיי, עד משה מנדלסון, לפני 200 שנה בערך. כמה חילונים היה בעם ישראל, מבחינת אחוז? כמעט אף אחד לא חילוני. אתה יודע שבתימן מעולם לא היה מחלל שבת עד היום? מעולם, אפילו לא אחד. דיברתי עם תימנים שהגיעו למונסי. ובכל זאת, לפילתי לחיות עד השואה. רגע, חכה. במדינה של... סבלנות. חכה, אני אתן לך תשובה לשאלה ששאלת אותי.
עד לפני 200 שנה בערך, היה נדיר לראות יהודי חילוני. נדיר. כל היהודים שמרו מצוות כמעט בכל העולם. אלא. חיים חיים איומים. פרעות. כולם שמרים מצוות. רגע. כולם צדיקים גמורים. רגע. קודם כל, לא תמיד חיו חיים איומים. פרעות, רצח, חיים איומים, עם איסורים, עם תחום המושב, עם חברים. תגיד, למה היהודים נרדפים בכל העולם? שאלת את עצמך. אנשים שמעולם לא הכירו יהודי שונאים יהודים. חצי מהעולם שונא יהודים מבין כל סיבה. שאתה עשיר שונאים אותנו, שאנחנו עניים שונאים אותנו. למה? למה? שאלת? זה משהו פה לא תמוה בעיניך? אתה מכיר עוד עם כזה בעולם שכולם שונאים אותו? לא, אני בטוח אבל שתגיד לי תכף. ודאי, התשובה היא פשוטה וברורה. שהגוי פותח את התורה שלנו, שהוא קורא לזה The Old Testament, הברית הישנה, והוא חושב שיש ברית החדשה. שהערבי פותח את התורה שלנו שהוא מאמין בה, כי הקוראן לא מערער על התורה, והוא רואה שכתוב בתורה, כתוב, בנים אתם להשם אלוקיכם, בכם בחרתי להיות לעמים, כי עם קדוש אתה להשם אלוקיך, לא תלכו בחוקות הגויים אשר אנוכי משלח מפניכם, כי את כל התועבות האלה עשו הגויים ועקוץ בם, מה זה עקוץ בם? מלשון קץ, איך אומרים בארץ? ירדו לי מהעיניים. שהגויים קוראים את זה בתורה, שהם בכנסיות שלהם מקבלים דרשה מהכומר שאומר להם זה דבר האל, והוא קורא שהיהודי הוא יהלום ואני לעומתו הוא כלום, איך הוא לא ישנא אותנו? תסביר לי. קנאה ברורה, פשוטה. זה מגיל אפס מחנכים אותם לזה. הנוצרים גם התחילו להגיד שהיהודים הרגו את ישו או כל מיני המצאות אחרות. אבל הערבים למשל, אפילו בקוראן שלהם כתוב שארץ ישראל שייכת לנו. וגם אני רוצה להגיד לך עוד משהו, למה אני לעולם לא אלה? התפיסות שלך? כן. התפיסות שלך, רגע. זה נפל, כמו שביטאת פה בנושא הבטיבי. זה לא עמדות שלי, זה הבעיה שאתה לא מבין. זה לא משנה. אני הסברתי לך שבתורה יש באישה סימן היכר כדי לשמור אותה שמורה לזה שיהיה בעלה. העמדות האלה, הן פרימיטיביות בעיניך. מאוד. אבל הבעיה היא בך, לא בתורה. הבנתי. חינכו אותך חינוך עקום. ואני חושב שהבעיה היא בתורה. חינכו אותך חינוך עקום. והבעיה היא במי שמאמין בתורה. ואם אתה אומר, וראיתי את זה בהצעת, תכף תגיד שגם פה דבריך הוצאו מהקשרם. מה אם אני אומר? על זה שאתה אומר שאם בהמה שנאנסה, כן. דינה מוות, כן. לטלון, מה שאומרים, קל כן. וחומר. קל וחומר, נשים שמחתיות את הגברים. נשים שמחתיות את הגברים. לא מכחיש, 100%. אמרת. נכון. אז אישה שמחתיה את הגבר, ואפילו גם הסברת איך, שהולכת בצורה חשופה וכל זה. מוטומט אישה כזאת? לא, אז אני אגיד לך. זאת היהדות שלך, זו התורה שלך, לא רוצה אותה. אתה הזכרת עכשיו חצי עם השנה. לא רוצה אותה. רגע, הזכרת. אז מה מלא? הזכרת חצי. מה מלא? אני אמרתי ככה, אדם חולה נפש, אנס בהמה. חולה נפש. אנס בהמה, מוציאים את האדם הזה להורג, בין בו יהודי ובין בו גוי. אדם שאנס בעל חיים או שקיים יחסים בעל חיים, דינו מוות. ככה כתוב בתורה. עכשיו, הבהמה מה חטאה, שאלתי. מילא, הפסיכופת הזה הוא נזק לחברה, מי יודע מה הוא יעשה מחר, כן? אתה לא רוצה שהילד שלך יסתובב לידו, כן? אבל מה... גם שמה... את הבהמה ממיתים. אז שאלתי, מה חטאה הבהמה? אז אמרתי, בורא עולם אומר, יש שתי סיבות. סיבה אחת, כל בן אדם שיעבור ליד הבהמה הזאת יגיד, אתה זוכר את מוישה, זה שהוציא אותו להורג, הנה זו הבהמה שהוא אנס. יש כאן מושג שנקרא חילול השם, ביזיון להשם שאחד מהבנים שלו, יהודי פלוני, הלך וקיים יחסים עם בעל חיים, שזה דבר שפל, מבחינה ערכית. אז כיוון, זה חילול השם. דבר שני, כיוון שהבהמה הזאת היא גרמה, אף על פי שזה לא היה במזיד, גרמה ליהודי לאבד את העולם הבא שלו, ממילא כשבחור הוא אומר, סלק את הבהמה הזאת מהעולם וכו'. טוב. והנמשל. אמרתי, אם בהמה לא חטאה כלום, והוציאו אותה להורג על זה שיהודי נכשל בה, מה יעלה בגורלם של בנות ישראל שמזלזלות בחוקי התורה, שהתורה אומרת שאישה חייבת להתלבש בצניעות, להתנהג בצניעות, להיות נאמנה לבעלה, לא להסתובב חצי עירומה ברחוב ולעשות כל מיני דברים שאסור לעשות. אנחנו חיים בחברה מתירנית, אז אתה כבר שכחת לגמרי מה היה עד לפני 100 שנה. שכחת. מה יעלה בגורלה? אז אני אמרתי, אז שאלתי, מה יעלה בגורלה של אותה אישה שהולכת במזיד? להכשיל את הגברים באופי שהיא מתלבשת או במעשים שהיא עושה, מה יעלה בגורלה? קל וחומר. מה יעלה בגורלה? אז התורה אומרת, יש תלוי איזה סוגי עבירות. יש עבירות שיש עליהם עונש מוות, ויש עבירות שאין עליהם עונש מוות, יש עליהם עונש קרת בעולם הבא.
זה לא נכנסתי לפרטים מה יעלה בגורלה, אני רק אמרתי לנשות ישראל, תארו לכם על... כשאתה אומר, הבהמה מתה, והאישה שערו בנפשכם קל וחומר, אז ברור שזה... קל וחומר מה יעלה בגורלה. ודאי... ברור שזה מה, תענוג היא לא תהיה. הכוונה היא, הכוונה שלי... וגם קראת זה מה... הכוונה, קראת זה קראת לנשמה בעולם הבא. התשובה שלי היא ברורה ופשוטה. אני לא באתי לחלק להם מחמאות על זה שמתנהגות בחוסר צניעות. אני אראה לך תמונה מחוף הים לפני 100 שנה של גויות. תמונה שהכנסתי בדף פייסבוק שלי. יש לי 110,000 איש בדף פייסבוק. כולם ראו את זה, אחד לא הגיב נגד. להפך, כולם כתבו איזה ימים היו יפים אז. וכמעט רוב האנשים בדפים הם עדיין חילונים. שמתי תמונה של נשים גויות בחוף הים בשנת 1900. הולכות עם בגדים מכוסות מכפרגת ועד ראש, כולם צנועות. לא היה כזה מושג בגד ים, והלכו שם עם מטריות בחוף הים, כולם היו צנועות, הגויות, הגויות. תגיד לי, אתה חושב שסבתא שלך הייתה מעיזה להסתובב בבגד ים מרומה לעיני 10,000 גברים שהסתכלו עליה? לא, או. אבל סבתא שלי או. חיה לפני 100 שנה או 80 אז, שנה. אז אתה סובר שבגלל שהעולם מתקלקל ונהיה פרוץ לא, ומופקר לא ונהפכנו לבהמות, זה בסדר. לא, אני סובר. ואני סובר... שבו נחזיר את עצמנו לדרך שהייתה אלפי שנה בכל העולם, לא רק אצל היהודים. מה ההבדל? מה לא בסדר למה שאני אומר? התפיסות שאתה מייצג. אתה קורא להם פרימיטיביות בגלל שחינכו אותך עקום. אני מחזיר אותך לדרך הישר ואתה מסרב לקבל, כי חינכו אותך באופן רקוב, והתרגלת לסירחון. החילוניים רקובים? בחלק מהדברים שהם עושים, ודאי, מה השאלה בכלל? אז אנחנו... בחלק מהדברים. ואנחנו דיננו בעצם מוות לפי ה... לפי התורה. לפי התורה. בדברים מסוימים. לא, לפי הפרשנות שלך. לא. סליחה. טעות. פרימיטיבית. סליחה. תסביר לי אתה. אתה המומחה לעברית. תסביר לי מה פירוש הפסוק הזה. נחלת שבת, מות, יומת, ונחרטה הנפש ההיא מישראל. זה כתוב שכן נחרטה אני בתורה. סליחה רגע, שאלת שאלה, הכנסת את עצמך לבור. תצא מהבור בכוחות עצמך. תסביר לי בעברות פשוטה, עזוב פרשנויות של רבנים. שזה מה שכתוב בתורה. אז מה אתה אומר פרשנות שלי? מה חטאתי שאני קורא פסוק מהתורה? מה התורה בשבילי? עוד פעם, אני מגדיר... מה התורה בשבילי? לא, אתה אומר פרשנות שלי. אתה אומר פרשנות שלי. שאני מעריך אותך. אתה ראית ספר היסטוריה ש-90% שלנו מדבר על העתיד? זה כל התנהגות. אתה יודע באמת מה הביטוח בינו לבינכם, הוא מגיע לנקודה, אני אגיד לך, הביטוח בינו לבינך מגיע בסוף לנקודה אחת בלבד. כל שאר הדברים שמתווכח, אני צריך להתווכח על מיליון עניינים, כולם נובעים משורש המחלוקת. מה שורש המחלוקת בינו לבינך? שורש המחלוקת זה כזה. אם התורה היא מסמך של זה שברא אותי ואותך ואת העולם, או לא? אני טוען שכן, אתה טוען שלא. אם אתה צודק, אז אתה צודק. אתה צודק שמותר לנעוף ולרצוח ולבגוד ולהיות הומוסקסואל וללכת ערום ברחוב. הכל אתה צודק. כיוון שאין ספר הוראות, איש הישר בעיניו יעשה. ואם אני צודק, והתורה היא מסמך שניתן לעיני מיליוני עדים לפני 3,300 שנה, וזה מבורא עולם, כל מה שכתוב בתורה, בין באתה אוהב את זה, בין באתה לא אוהב את זה, בין באתה מתאהב את זה, בין בזה האיום הכי גדול, אתה חייב לקבל. אני מסכים איתך. אז אתה רואה שכל... יפה מאוד. אז הסכמנו כבר על כל הנושאים בעצם. רק מה שנשאר ללבן, אם ניתן להוכיח הוכחה מדעית, שכלית, אם התורה שלנו היא מבורא עולם או לא. ועל זה נתתי לך את התרופה. נתתי שיעורי בית, לראות את הספר. בדיוק. תורה מדעית. אם אני אראה אותו בו, יש תכנן. נכה. מה אתה רוצה? אין לי מה להתווכח אחרי זה. אחרי שראיתי את ההוכחות שלי. עכשיו אני צריך לראות אותו. בדיוק. יש לי שיעורי בית. נכון, נתתי לך מוטיבציה. אז תבין שבסופו של דבר הכל מגיע לזה. הזכרת הומוסקסואלים. יפה. אם יהיה לך... אני אצטער על זה מאוד. וזהו? ותקבל אותו אבל? אני אעשה, נעבוד אותו. צריך להיות בני. דרך אגב, הומוסקסואל הוא לא יותר גרוע ממחלל שבת. שניהם יש להם אותו עומס בתורה. אז אם יהיה לי בן מחלל שבת, אני אגיד את זה.
יפסיק להכיר בו, בני. אם בנך יחזור בשאלה, אתה... יקבל אותו, וידבר איתו, וידבר לליבו, וימשיך לעזור לו. זה תפקידי. זה קצת לא מובן. זה תפקידי, מה אני יכול לעשות? זה קצת לא מובן. למה? כי זה קשה להחזיק באינטנסיביות וכזאת עמדה שחילול שבת הוא עונש שמגיע עליו מוות. כן, כן. שהומוסקסואליות היא עונש שמגיע עליו מוות. מצד שני, להפגין את הפתיחות המאוד נעימה שאתה מפגין פה. כן. בגלל שיש דבר שאני מודע אליו, ואפילו הרבה דתיים לא כל כך מודעים אליו. מה פירוש? כל אדם שמתגלגל בעולם, הוא מגיע עם החולשות שהוא עדיין לא תיקן בגלגולים קודמים. למשל, יש שלושה ילדים, כל אחד מהם הוא בן שנתיים, שלישייה שנולדה, תן להם שקית ביגלה, לכל אחד מהם, ילדים קטנים. תבוא לראשון, תגיד לי, תן לי אחד, נותן. תן לי שניים, נותן. אתה לא רוצה לתת. עלית לו על העצבים. אתה בא לשני, תן אחד, אחד אפילו לא רוצה לתת. מתחיל לצרוח, לקחת לו בטעות אחד, הוא שעה מתגלגל על הרצפה, נחנק מבכי. באת לשלישי, נתן, עוד אחד, עוד אחד, בסוף הביא עניין, לקח שניים לעצמו, נתן לך את כל השקית. יש כאן שאלה מהותית. שלושה תינוקות, הם לא יודעים כלום על העולם, לא יודעים על קושי הפרנסה, לא יודעים כמה עולה ביגלה, אולי יש מיליונים של ביגלה בלי סוף, כך כמה שאתה רוצה, כך, מה אכפת לי, תביא, אני אביא עוד 100 שקיות, הם לא יודעים כלום. אף אחד לא חינך אותם לדבר בקושי, הם מדברים שני משפטים. אחד קמצן רצח, מוכן שעות לפקוט על בייגלה אחד. השני נדיב מאוד, השלישי בנוני. איך זה ייתכן? מי קבע שהתכונות של זה יהיה ככה וככה וככה? האם זה מקרי? התורה אומרת ודאי שלא. זה הקמצן היה בין 70-80, נפטר, עשה הרבה דברים טובים. נגיד שמר שבת, נגיד עשה כל מיני, הניח תפילין, התפלל וכו', למד תורה. אבל היה קמצן, זה היה האופי שלו. התגלגל לעולם עם אותה חולשה שעדיין לא תיקן. לכן מהיום שהוא נולד כבר יש תכונה שמולדת בו. השני לעומת זו, גדול, גביר, כל מי שבא, יתומים, אלמנות, ישיבות, אין שום בעיה, נותן. כיוון שהוא כבר תיקן את המידה הזאת של צדקה וחסד, אין לו יצר הרע בדבר הזה. אין לו ניסיון, הוא כבר עבר את הניסיון הזה. לכן כשאתה רואה בן אדם שמתגלגל לעולם, יש חילוני פרוץ כל הזמן בחורות ועבירות מין, ויש חילוני בכלל לא רץ אחרי זה, נשוי באושר, מבסוט בחלקו, שמח, לא רואה סרטי תועבה. אז מה זה? זה שניהם גדלו באותו בית ספר, שניהם חילונים, שניהם חללי שבת. אלא לזה יש יצר הרע גדול מאוד של עריות, ולשני אין. לכן ממילא חז"ל אומרים, אל תשפוט אדם עד שלא תהיה בנעליו. כי מה שלך קשה, זה בדיחה. ומה שלי קשה, בדיחה זה בדיחה. לכן אני לא יכול לשפוט אותך בגלל שהניסיון שלך שונה משלי. יוולד ילד כזה למשפחה חרדית, שנמצא לכאן, רוצה לראות את התאובה, לעשות כל מיני דברים. צריך להבין שאיזה זה לא טוב. זה שגלגלו אליך ותפקידך לעזור לו במשימה שלו בעולם הזה. ממילא אם הוא נכשל, בעצם זה גם חלק מהכישלון שלך, אז מה שאתה להעניש אותו? מה שאתה להעניש אותו? מה הפטנט? מה חודר עליהם? יש שני סוגי אנשים. יש אנשים שרק שכלי מדבר עליהם, ויש אנשים שרק הרגש מדבר עליהם. זאת אומרת, מספיק כמובן, לא צריכים הוכחה רציונלית, ודאי. אני למשל, מהחלק הראשון, עד שלא הגעתי להוכחה שכלית 100% רציונלית שהבנתי אין שום סיכוי שאת התורה כתב אדם בשר ודם, אלא אך ורק זה שברת העולם, אז היה כבר הרבה יותר קל לי לקיים את המצוות, כי ידעתי שאני מרוויח על זה בגדול, כי זה ודאי בעיניי. רוב האנשים מספיק להם אמונה. תראה את הנוצרים. הנוצרים, כל הדת שלהם מבוססת, you have to believe. אין, הם אומרים בעצמם, we have to believe. ואיך אתה מעורר אמונה? אז איך מעורר אמונה? קודם כל, ברגע שבן אדם מתחיל להבין שבעצם הוא כפוי טובה כנגד הבורא. אני מדבר בשיעורים שלי. מי נותן לך חמצן? זה שברת העולם. מי נתן לך ידיים, רגליים, עיניים, שכל, מוח, עשרת טריליון חיבורים בתוך הראש? כל חברות הטלקומיוניקיישן בעולם ביחד זה לא אחוז ממוח של אדם אחד. והכל בתוך גוף, גוף בגודל של תפוח, מוח, 80% מזה ג'ל, מים, וכל נים זה 1/1,000 של השערה, וזה מסובך בצורה כל כך מסובך, מוח אחד. אני חושב שדבר כזה נברא סתם איזה פיצוץ אקראי. מי הוא זה ואיזה הוא אותו שוטה, שוטה בטה. שיבוא מערכת כזאת מסועפת של מחשוב,
שנקרא מוח האדם, נברא מפיצוץ, מסדרת פיצוצים אקראיים, שהכל יתחבר לבד. הרי זה אדם כזה צריך להשפז בבית משוגעים אחד כזה. ואתה תודה על זה שלא ייתכן שכזה דבר נוצר סתם ומקרה. נשכן איזה פיצוץ מקרי בלי תכנון. אז ברגע שאני מתחיל לדבר לאנשים, אני אומר להם, זה לא עניין של דת אפילו. יש כאן עניינים מוסריים. יש מישהו שנתן לך חיים. האם שייך, דרך אגב, הרבה מהדברים שחילונים עושים, בכלל לא שייך לדעת. למשל, ללכת ולגנוב. צריכים להיות חרדים כדי לדעת שאסור לגנוב? מה זה אסור? זה עניין מוסרי. זה עניין של שכל הישר. אתה מכיר במוסר חילוני? יש דברים... אתה חילוני יכול להיות מוסרי. אתה יודע, אני אענה לך על השאלה שלך, שרב אחד גדול, שהוא בעצמי חוזר בתשובה, הוא שאל את אחד מגדולי הדור, על איזה חילונים כדאי לי להשקיע אנרגיה כדי להחזיר אותם בתשובה? כי באים אליי כל כך הרבה אחרי דרשה, איך אני ידע איפה לשים את האנרגיה שלי? תן לי עצמך, אתה יודע מה הוא ענה לו? הוא אמר לו, חילונים יש אצלם ענייני מצפון. רק הם מבינים מה טוב ורע בדרך אחרת ממה שהתורה. אבל במה שהם מאמינים שזה טוב, במה שהם מאמינים שרע, אם אתה רואה שהם אנשי אמת בדרך השחית שלהם, אבל הם אנשי אמת בצורה מדומה, להתעלם. כי כל מה שאתה צריך זה לשנות להם מהי האמת האמיתית, ואז למה להם לא יעזבו אותה לעולם. חילונים שעשו את האמת שלהם שלהם בשקר, אין מה לעשות איתם, כי גם במה שהם מאמינים הם לא מקיימים. לכן, יש לך חילוני שמודה, ודאי זה מתואב לגנוב. מה פתאום שאני אגנוב מאדם והוא כל יום גונב? מה יעזור? אז תחזיר אותו בתשובה. אז אתה מבין שקורה לעולם, התורה כתוב שאסור לגנוב, זה ישנה אותו? הוא עד עכשיו הודע שזה דבר מתואב, הוא בעצמו גונב. אז הוא לא ישתנה הרבה. הבנת? הוא לא ידע עד היום שאסור לחלל שבת. כשאתה מחזיר בתשובה, אתה מחפש מראש, הסיכוי שלך הוא מראש אצל אנשים שהם מוסריים גם כשהם חילונים. זה ודאי, אני תמיד כאן. כל החילונים שהכרתי בחיי, מי שהכי הרבה היה קל לי להחזיר אותם בתשובה, זה האנשים מלא רטות. אנשים שרואים עניים מרחמים עליהם, רואים חייל שנפצע, הם בוכים. ואותו גדול הדור אמר לאותו רב, אם אתה רואה חילוני שרואה בצבא שלוקחים מגש של שניצלים של 500 שקלים ומחליקים אותו לפח אחרי שנגמרה ארוחת צהריים והם קמים וצועקים, מה אתה התחום שלהם עובד? אם אתה רואה חילונים שרואים ארגזים שלמים של עגבניות שזורקים לים כדי לא להוריד מחירי עגבניות בשוק, במקום ללכת לתת זה לעניים או לחיילים או למקומות שלפחות יעשו בזה משהו טוב, והם מפגינים וצועקים או שעומדים בהפגנות נגד הממשלה על כל מיני עיוותים, אלה המועמדים העיקריים להחזיר אותם במהירות בתשובה, כי כל מה שצריך זה לתכנת להם מחדש מהי האמת האלוקית. וזה עוד דבר אחד שצריך לדעת, בתורה יש דברים שמבינים אותם בשכל אנושי, ויש דברים שלא רק שלא מבינים אותם בשכל אנושי, הם ההפך הגמור מהשכל האנושי. פירוש, בערך 80% מהתרי"ג מצוות הם נגד השכל האנושי. מה שמחזק את הטענות שלי בסרט תורה ומדע, שאם אדם בשר ודם היה ממציא סתם ספר, שקר, עם מצוות, מצווה מלשון ציווי, מה הוא מריח בזה שהוא נותן לי ולך לבזבז מיליוני דולרים לזבל? מילא אם הוא אומר תביאו את זה לכיס שלי, מבינים מה הרוויח מזה. אבל אם הוא אומר לי תבנה סוכה, תשב בחוץ, תנענה על אולף, תשלם אלפי שקלים על ארבעת המינים, תקריב קורבנות, כל קורבן זה 200-300 דולר, כל כבש, לך תשרוף אותו סתם על המזבח, הוא הרי לא מרוויח מזה כלום. ברגע שכל הדינים היו למענו, אז ממילא הוא חשוד בעינינו. בא משה רבנו ונותן תורה לעם ישראל במעמד פומבי. לכאורה הוא עשה את כל הטעויות האפשריות נגד עצמו. קודם כל הוא הסנית עצמו על הציבור, תראה קורח ועדתו, הפגינו נגדו, באו ועשו מהפכה. למה? הוא יכול היה לעשות את זה הרבה יותר קל. תן 10 מצוות, 1% צדקה תן בשנה, פעם בשנה תתפלל, או פעם בחודש, לא צריך 3 פעמים ביום, לא, תאכל מה שבא לך. מה אכפת לי עכשיו אם הבית שלך נקים מחמץ פעם בשנה, מצאו שם איזה פירור של לחם על הריצפה, מה זה נוגע לי? אם אני נחל וכתבתי תורה שקרית אצלי במטבח, ואני מביא אותה לקבוצה של אנשים, מה מניע אותי? א', אני רוצה לשלוט, ב', אני חושב שאני הכי חכם, ג', אני רוצה כסף, ד', אני רוצה כבוד, וה', אני רוצה להיזכר בהיסטוריה כאחד ששינה את פני ההיסטוריה. עכשיו, אם אני בא, אני אעשה לעצמי חיים קלים או חיים קשים? חיים קלים.
אני בוודאי לא אגיד לאנשים, אתה צריך להתגרש מאשתך בגלל שהיא דודה שלך. מה זה מפריע לי? שהיא כבר היה נשוי לה, שישאר נשוי. מה מפריע לי מה הוא אוכל? שיוכל מה שבא לו, מה זה ענייני בכלל? מה מפריע לי עכשיו אם אני נענה עליו או לא? הרי זה דבר טיפשי באופן אנושי. מה אכפת לי עכשיו אם הוא ילך לתפוס איזה ציפור בקן, יגרש את האמא ויקח את הגוזלים, ועל זה יהיה לו אריכות ימים? מה זה מועיל לי? 80% מהמצוות הם נגד ההבנה האנושית, כמו שהתורה אומרת, לא מחשבותיי מחשבותיכם, ולא דרכיי דרכיכם. אל תנסה לשפוט ולהבין אותי בדרך הרציונלית שנתתי לתמוח להבין, לעולם לא תבין אותי. אתה בקושי יכול לעשות פעולה אחת בו זמנית, זהו, אתה לא יכול לעשות שני דברים. אתה לא יכול לכתוב עברית ביד הזאת ואנגלית ביד הזאת באותו זמן, כי יש לך רק מוח אחד והוא עובד על פעולה אחת. אבל אני, כל המיליארדים של המיליארדים של הפעולות שמתנהלות בעולם, כל אלפית השנייה, אם אני אפספס פרט אחד, איבדתי שליטה על כל הבריאה. כל דבר, השגחה, כל דבר ודבר. לכן שים לב, אל תנסה להבין אותי. מה שאתה לא מבין, אתה רואה ילדים נותנים. משה רבנו שאל את הקדוש ברוך הוא, איך המצרים מכניסים תינוק ככה בבנייה והורגים אותו חי? הקדוש ברוך הוא אמר לו, אתה מערער על מעשה, לך תוציא אותו. הוציא את התינוק הזה, ונתן לתינוק הזה להיות מיכה מרחי הרבים שמביא היהודים ומביא יהודים משתחוות. דברים מסוימים שאדם חושב שהוא מבין, ובסופו של דבר כ-20 שנה הוא מבין שהאם... לדעתי והייתי. נכון, זה רמב"ם אמר. אם אני הייתי יודע את כל מה שהשם יודע, אני הייתי הוא. אתם מביאים לתחום את השכל המצרים. וואי וואי. תראה, אני אגיד לך מה. אני אגיד לך. במבול אמירים על זה. יפה. ואני אגיד לך עכשיו, אני עכשיו זיהיתי אצלך נקודת שבירה. ואני אגיד לך מה זה. אתה בא איתי לישיבה. רק תפסיק. אני אגיד לך, אני גם זיהיתי אצלך נקודת שבירה, ואני אגיד לך איך אני זיהיתי. אני למדתי טוב שפת גוף. מה? זה עוזר לי מאוד בעבודה. עד לפני דקה, שפת גוף שלך היא ראתה שאתה מאמין למה שאתה אומר. זאת אומרת, אני מתעיס ואני בז לזה וזה לא נוגע אליי. עכשיו, לפני דקה וחצי, זיהיתי אצלך עכשיו, הבא לך בראש, וואו. לא, לא, לא. אולי הוא צודק. אתה צודק שזיהית שבירה, אתה לא צודק שזיהית למה אמרתי. כדי שהוא יפסיק את השטף הזה, אני מוכן הכל, אפילו להאמין באלוהים. להאמין זה לא מספיק, צריכים לשמוע בקולו. לשמוע בקול השם אלוקיכם ולדבקה בו. תגיד לי שאלה עכשיו, תנסה לענות לי באמת מהלב. מה מניע אותך? אתה אומר כסף, אני לא מרוויח. רק דבר אחד. הייתי איש עסקים, אני עדיין מרוויח מנדלן. אני מרוויח מזה, אני מרוויח מזה הרבה יותר מכסף. אני אסביר לך. התורה אומרת כזה דבר. יש כל המציל נפש, לא גוף, נפש, נשמה של אחד מישראל, כאילו הציל עולם ומלואו. מה פירוש המשפט הזה? בתורה יש מושג כזה, באנגלית קוראים לזה מולטי-לבל מרקטינג. בנית פירמידה. אתה בראש הפירמידה, הכנסת סוכנים תחתיך, הם הכניסו סוכנים תחתם, וככה הפירמידה נבנית. אתה מרוויח על כל אחד ואחד מאלה שנכנסו אליך לפירמידה. לנצח נצחים, כל עוד הפירמידה עובדת, אנשים... אז יש לך את הזכויות האלה של המאה חמישה. עכשיו, ברגע שאני תופס יהודי שהחילוני גמור, ואני מוכיח לו שהתורה היא מבורא עולם, ואני מבין, מראה לו מה תכלית החיים. עשיתי על זה סרט שלם, תכלית החיים, שהוא מאוד מאוד מצליח פה בארץ. מאות אלפים של צפיות היה לנו. ברגע שהוא עכשיו התחיל להשתנות, התחיל לשמור שבת, התחיל ללמוד תורה, הוא בעצמו נותן צדקות, הוא אוכל כשר, ונעים לו ילדים, ואחר כך הם נכנסים לישיבות, והם לא נעים. כל מצווה שהוא יבצע, והילדים, והנכדים, והנינים, כל מצווה שהוא מבצע בא לי לחשבון מה שהוא מרוויח. הוא עכשיו הניח תפילין, כאילו שאני הנחתי. שמר שבת, כאילו אני שומר את שלי, והוא שומר את שלו, נחשב לשתי שבתות. מיליארדר. מיליארדר שלא היה כדוגמתו. מבחינת מצוות. מבחינת כסף, רחוק ממיליארדר. אבל מבחינת מצוות, זה נצח נצחי. זה גם נותן. זה מוטיבציה. נכון. זה גם אחד המצוות הכי גדולות ביהדות. תגיד לי, עכשיו יש לי שאלה אליך, פילוסופית. נניח אני אדם חילוני. אבל מאוד מאוד מוסרי, עושה רק טוב, נותן צדקה, עוזר לחולים, תומך באלמנות, אדם מאוד מאוד טוב, אבל חילוני. יש לי חלק בעולם הבא? לא.
ככה? לא. ככה גירשת אותו? כל עוד אתה מחלל שבת, נכרתה הנפש של ישראל. אבל זה קצת טיפשי. לא. מה זה חלל וחלל שבת? לא. אני עושה דברים נורא מוסריים. שאלת שאלה מצוינת, פופולרית מאוד, שאלו אותי אותה אלפי פעמים עד היום. ואני אענה לך גם למה לא. אני אענה לך גם למה לא. אתה יודע באמריקה כמה גויים הכרתי שהם אנשים מדהימים? מוסריים. תקשיב טוב, אתה יודע כמה קיבוצניקים שאוכלים שפנים לארוחת צהריים, הכרתי אותם שהם אנשים נפלאים. רגע, רגע, תן לי לענות. תן לי לענות. זה פסיכי. שאלת שאלה טובה. טוב מאוד. לא ייכנס לגנדת בגלל שהוא אכל שפן או חזיר. לראשונה בשיחה הזאת יש לך נקודה חזקה מאוד. אוקיי. אבל תן צ'אנס לענות. תן לי. תן צ'אנס לענות. הזאתי. תן צ'אנס לענות. אוקיי. עכשיו תשמע טוב. אדם יש לו בן, נחמד לכל השכונה, עוזר לשכנים עם הסלים, עוזר למסכנים, ההומלס שקשה ברחוב, מילו סמיכה, מנומס, נפלא. אדם, כל השכונה מתים עליו. אבל על אבא שלו, בדירה, שהכיל אותו וגידל אותו והכל, הוא יורק עליו, בועט בו, מבזה אותו, כל מה שאבא שלו אומר לו לעשות, הוא עושה הפוך. לכל הסביבה הוא נחמד. רגע, רגע, סבלנות. לא המקרה שאני... רגע. טוב לכל הדבר. רגע. לכולם הוא נחמד, חוץ מלאחד, אותו בן. לאביו. אתה, אדון אמנון היקר, נצא מתוך הנחה, כי אנחנו באופן אישי עדיין לא הכרנו, למרות שאנחנו מרגישים כאילו חברים כבר, אבל בכל אופן, אני לא יודע מה אתה עושה בחייך, בוא נצא מתוך הנחה שבאמת אתה אדם נפלא, עוזר, וכל מוסרי אצלך והכל. לכולם אתה נחמד, ולזה שאתה חייב הכל, אתה מצפצף עליו. האם הילד הזה בשכונה, שמבזה את אביו ומצפצף עליו ועושה הכל הפוך מהוראותיו, האם אפשר לקרוא לו ילד טוב או לא? מה אתה אומר? הנמשל לא דומה למשל, זה מה שאני אומר. אלוהים... קודם כל תענה על הנמשל. לא, לא. הילד הזה הוא טוב או לא? ילד שמבזה את אביו הוא לא טוב, אבל אני לא מכיר באלוהים כאבי. אני לא מכיר בו בכלל בקיומו. למה לא? אז אם אני לא מכיר בו, אני לא יכול לבוז לו. אבל אתה יכול ללמוד וכן להכיר. אני לא חושב שאני בז לו, אני לא חושב שהוא קיים פשוט. אז בוא אני אגיד לך משהו, תשמע. זה שקבע את המושג טוב ורע זה בורא העולם. לא. כן, ודאי. אתה תקבע מה טוב ורע לפי אמות מידה שלך. נכון, ודאי. אבל היחיד שמוסמך לקבוע מה באמת טוב אבסולוטי... לפיך. תקשיב טוב. תגיד לי, היטלר סבר שזה טוב לרצוח יהודים. נו, בסדר. אז מה? אז לך תחלוק עליו. אז לך תחלוק עליו, נראה אותך. החמאסניקים ששוחטים פה אנשים כל יום, הם טוענים שזה מבחינתם דבר מוסרי, מה? נו, אז הם טוענים. אז כל אחד יש לו אמת אחרת. אז נראה לך שהעולם הזה יהיה טוב ובוא, שכל אחד ימציא אמת משל עצמו וטוב משל עצמו? נראה לי, זה המצב. זה לא ספק. העולם חי ללא הספר של בורא עולם. אם היו חיים לפי הספר של הוראות היצרן, לא היו שני אמת, הייתה רק אמת אחת ורק טוב אחד. היום נוצר מצב שאיש הישר בעיניו יעשה. אם אני אמין לך, אלוהים, אני חושב שהוא נורא נורא חלש. למה? הוא צריך להשליט את רצונו בכלל בעולם. לא, הפוך, הקדוש ברוך הוא הגביל את עצמו ביום שהוא נתן לנו בחירה אבסולוטית חופשית לעשות מה שאנחנו רוצים, הוא הגביל את עצמו, נגמר הסיפור. אם אני כותב לך עכשיו צ'ק, מהרגע שנתתי לך את הצ'ק ביד, הגבלתי את עצמי לאלף שקלים האלה. זאת אומרת, זה לא שאני מוגבל, אני הגבלתי את עצמי מבחירה. ברגע שבורא עולם נתן לנו ספר עם שכר ועונש, עם ניסיונות, עם בחירות, מה לעשות ומה אסור לעשות, ועזב אותנו, הוא לא נותן לנו, הוא לא מחליט בשבילנו, הוא לא מתערב, להפך, בדרך שאדם רוצה ללך, מוליכים אותו, זה כלל ברזל ביהדות. כל אדם בוחר, הרשות נתונה, תקרא ברמב״ם, בהלכות תשובה, מסביר את כל עניין הבחירה. איך אתה בוחר מה שאתה רוצה? אתה יכול לבחור עכשיו לשים 20 שקלים אצל העני, או לגנוב לו מהסל 20 שקלים. הבחירה היא אך ורק שלך. זה שאתה תחליט לגנוב ממנו, בורא עולם רוצה שיהיה לו את זה, הוא יביא לו את זה בדרך אחרת. אבל אתה יכול לבחור לגנוב ממנו, ואתה גם יכול לבחור לתת לו. ועל סמך זה תשפט בבוא היום. לכן למסקנה, לשאלה שלך היא כזאת. אם אתה טוב לכולם, זה האופי שלך. ככה נולדת. יש אנשים, כגון אבי למשל, הוא לא גדל חרדי, אתה יודע איזה אדם ישר הוא? אני לא זכיתי להכיר אנשים ישרים כמוהו בעולם. אין, אני בתור ילד לקחתי פעם שזיף מאיזה בסטה בשוק, אחרי שני צעדים הוא הסתכל עליי במראה, אתה לא מתבייש איך לקחת שזיף? וזה, לך תחזיר את זה, אני לא רציתי לבייש אותך. היום הם שומרים מצוות, כן, אבל אני רק מסביר לך את הנקודה, הוא אומר לי לך מהר תחזיר את השזיף,
ותיזהר בחיים לא לעשות כזה דבר. מה, חסר לנו משהו? היית אומר, הייתי קונה לך. לא היה לו חלק בעולם הבא, אז במצבו... אם היה מחלל שבת, ודאי שלא. היה מחלל שבת. כי בתורה כתוב, מה נעשה, אדון אמנון? אנחנו לא מוסמכים לערער על חוקי הבורא. תבין, עזוב את ההיגיון שלנו, עזוב את משאלות הלב שלנו. אני איתך בדברים האלה. תאמין לי שאם היו שואלים אותי בבית דין של מעלה, אדון מזרחי, תגיד לנו איזה שינויים אתה רוצה לעשות בחוקה, הייתי יושב איתך ביחד ואומר, מה דעתך אמנון? בוא נקל על העם. אבל לא שואלים לא אותך ולא אותי ולא אף אחד אחר. בקיצור, אתה כבול בספר מלפני אלפי שנים. אפילו היה לפני מיליוני שנה, מה נפקמינה? ואתה כבול בקוד של הספר. המילה כבול... שנכתב בתקופה אחרת, לאנשים אחרים. המילה כבול היא לא מדויקת. כבול לגמרי. לא, אתה יודע מה זה כבול? כבול פירושו שאתה משובד למשהו ללא שכר. ברגע ש... אתה יודע מה, אני הייתי בטוח שאתה היית מאוד שמח להיות כבול אצל ביל גייטס בשביל משכורת של מיליון דולר לחודש. אולי כן, אולי 10 מיליון. לכל אדם יש מחיר. אם ביל גייטס היה מסכים לך להיות כבול שלו בשביל 10 מיליון דולר לחודש, היית רץ, תקבול אותי פעמיים. 10 מיליון דולר לחודש אני מצליח להשתכנע. ודאי, ודאי. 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 אז מה הנקודה? מה אתה חושב שאני כל כך הרבה, יש לי מיליוני צפיות, כי זה בא סתם מהאוויר, כולם יושבים ומבזבזים את הזמן. מה? אדם חשוב. אני מראה אותך בטלוויזיה, אנשים מיליוני צופים, סינים, פקיסטנים, סורים, אני אענה לך, אתה יכול לבוא לניו יורק ולראות אותי עם העגלה בסופרמרקט. בסדר. אני לא מסתובב עם שמשים, לא מסתובב עם שומרי הראש עם נשק, לא מבקש לימוזינות, לא מבקש לימוזינות, לא מבקש 20 מצלמות, אין לי שום תנאים מוקדמים. נשארתי אותו בן אדם איך שהייתי תמיד. ואתה נהנה מזה? כן. כלומר, תראה, העבודה שלי היא קשה מאוד, אני עובד 20 שעות ביום. אין לי מנוחה, כי אני כל הזמן, יש לי מעל 500 אימיילים כל יום. ואני צריך מהר לעבור עליהם ולראות, יש עניינים של חיים ומוות. אתה עובד בעצמך, אין לך סטאף וזה? אי אפשר שאת האימיילים האלה יקראו סטאף. יש דברים שאנשים רוצים להתוודות על איזה רצח שעשו. אחד שהוא הומוסקסואל, שהוא מחביא את זה מההורים שלו וקרא לו איזה משהו. אחד שאני יודע מה, אשתו בגדה בו. כל מיני דברים שהם אישיים. אנשים... ואתה מטפל בכל דבר? אין לי ברירה. אז מה שאני יכול להעביר לאחרים, יש לי עוזרים, אני מעביר את זה לאחרים. למשל, שאלות הלכתיות. כבר אין לי זמן לענות, זה מצריך הרבה זמן, יש לי עוזרים. את העניינים האישיים ביותר. הדברים שאנשים רוצים דווקא ייעוץ ממני, מה אני צריך לעשות, למכור, לוותר, להילחם, לתבוע במשטרה, דברים שיש להם השלכות הרות גורל לפעמים, ואין יום שלא מגיעים כאלה דברים. זה אני צריך לטפל בזה בעצמי, אבל אני צריך לסנן בעצמי. זאת אומרת, אצלי זה הפוך, אני הוא הסנן. אני רואה את הכל ואז אני מחליט, זה אני יכול לשלוח לעוזר הזה, זה לזה, ואת הדברים האלה שאנשים רוצים אינטימי, אני חייב לשמור בעצמי. אתה מבין? למשל, אצלי בפייסבוק, מי שרוצה להגיע אליי, יש לי, אמרתי לך, 110,000 איש, אז שהם לא יודעים איך להגיע אליי, הם משאירים הודעות בפייסבוק. זה כולם רואים, כל העוזרים שלי, שם הם קוראים את ההודעות, והם מעבירים לי משם את הדברים הדחופים. אבל אני, איך אומרים, אני עובד קשה מאוד, אני עוד לא התעוררתי, כבר יש לי הרבה הודעות מישראל, כי פה 7 שעות קדימה, ומטורקיה. ומפנמה, וממקסיקו, ומקנדה, וצרפת, כל המדינות שאתה רק יכול לחשוב, מגיעים משם אימיילים, שאלות על דברים שאמרתי בהרצאות, וגם התקשורת, וכל שבוע, שבועיים סקנדל חדש, אתה יודע, התקשורת מחפשת רייטינג. אז עכשיו אני הכוכב שלהם. אתה חושב על זה? כן. דבר אחד, אמנון לוי האתאיסט, שומר מצוות יותר מהרב יוסי מזרחי החרדי. אני יושב בארץ הזאת, בארץ ציון. כן. מצוות יישוב הארץ, נכון. אתה חי בארצות הברית. תגיד, מצוות יישוב הארץ היא אחת מתרי"ג מצוות? לא, אבל היא מצווה מאוד מאוד. נכון מאוד. מצווה שהיו רבנים ש... אתה יודע, הרב סלובצ'יק בזמן הרבנים אחר, כן, הרבה כן, רבנים כן. גדולים שחשבו שיהודי שעוזב את הארץ, נכון. זה עבירה... צודק. דתית חמורה. צודק. אני יותר דתי ממך. בדבר אחד. חשוב. חשוב. יש דברים הרבה יותר חשובים. עדיף שאדם כל החיים שלו... תזלזל במצווה הזאת? אתה שואל מהי האמת של התורה? עדיף שאדם יחיה כל חייו בחוץ לארץ, מאשר יחיה כל חייו בארץ ויחלל רק פעם אחת שבת. פעם אחת ידליק סיגריה בשבת פה בארץ, כבר הפסיד מכל 70 שנה שחי פה. יש רמות של דברים.
הרמב״ם הגדול חי בחוץ לארץ, רש"י חי בחוץ לארץ, גדולי עולם הכי גדולים, הרבה חיו בחוץ לארץ ושמרו את כל חוקי התורה. אפשר לחיות בארץ, דרך אגב חז"ל אומרים שעבירות בארץ הן יותר חמורות מעבירות בחוץ לארץ, כי זה כבר בסלון של בורא עולם. כבר הצלחת לברוח מה... לא, לא, ארץ אשר... בארץ לא... כתוב, לא, כתוב ארץ אשר עיני השם אלוקיך בא מראשית השנה ועד אחרית השנה, זה ארץ הקודש. כן. זאת אומרת, אתה תחת זכוכית הרבה יותר מגדלת משלי. אז אתה חי בארץ... אפילו את המצווה הקטנה שאני עושה, הצלחת לקחת. היית, אבל איזה יופי. טוב, זהו, נעשה אינטרקטים, אני אשחרר אותך כי יש לנו עוד בערב וזה. כן, כן, כן. עכשיו יעשו צילומים שלך מאזין לי, שלי מאזין. אבא, אתה מדבר? עכשיו אני מדבר, אתה רק מקשיב. כן. אני יכול לקרוא עד 20 אפילו, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. מה שעושים עכשיו, בחדר הרחב, אנחנו פה דיברנו שעתיים, לא יכנסו כל שעתיים. כן, כן, כן. אז צריך לה, כשחותכים, אז רוצים אותך מקשיב לי, כן. ואותי מקשיב לך, וגם... הבנתי, הבנתי, הבנתי. אתה רואה, אני מספיק לך? כן. עכשיו הרב, איך אתה... להגיד משהו ספציפי או מה? לא, מה שאתה רוצה, זה עכשיו, זה לא לשימוש. הבנתי, הבנתי. בעצם לקחת אותו עובד איתו, נכון? ואולי אותו עובד איתו. אבל בזמן שאתה דיברת, אני ישבתי והקשבתי, יש לך את זה כבר. נכון, אבל בכל זאת, בחדר עריכה, אורח, אורח תמיד, יש לנו עורכי וידאו שאנחנו מפחדים מהם, עם כל זה אני רואה, אין לי מספיק אינטרקטים, זה נקרא אינטרקט. כן. אינטרקט. אין לי מספיק אינטרקטים, גם ליצור את אסטאבלישמנט של הסיטואציה, של צילום של שנינו ושבים אחד מהשני, כי בעצם אז אתה גם תותי. כן, כן, כן. איזשהו... יש לך כזה מישהו? קצת אני מזיע פה. אין כמה? אין, אין פה. טוב, נו, לא משנה. אני צריך להסתכל עליו בזמן שאתה מצלם. רק תגיד לי מתי. כן, מה, מה זה כל הספרי קודש פה? אתה רואה, כבר חזרת בתשובה ואתה מקביל את זה. אני במקום המקום הזה, רונן, אני יודע, במקום יש כאן פעילות רוחנית דתית. באמת? אה... כל המקומות הוא בחר פה. ואנחנו מאוד מיודדים איתם. כן. המשרד שלי זה פה בעבידה נמרד. כן. אנחנו עובדים פה. נכון. כמה עשרות צילומים. בדרך כלל כשיש עניין דתית, אני מעדיף את זה פה, אבל לא רק, לפעמים המדינים לא דתיים, אז אני לא אשים אותך מהחוזר של התורה. כן, כן, הבנתי, הבנתי. אבל פה... נחמד מאוד. מוכן? תמשיך עוד ארבע, תמשיך עוד ארבע, תמשיך עוד ארבע. הוא דעות, אתה צריך עכשיו להקשיב לי, להסתכל, לא לדבר, דבר קשה לו, למעביד בתשובה. אני יודע. רק להקשיב. רק להקשיב. אבל אתם פה, באמת. א', זה... כל
בצורה הגונה. כבר התחלנו טוב, שחילוני אפיקורס יכול להיות בעל מוסר. אתה יודע, יש לי אחד ידיד, קיבוצניק לשעבר, הוא היה איש שבק רציני, גם איש ביטחון. התאיס גמור, הוא היה במשך שנים רבות, והוא בא על חברת נדלן גדולה, וכל מי ששאל אותי לאיזה משרד ללכת, שלחתי אליו. אף על פי שיש הרבה אחרים שהיו דתיים, שלחתי אליו. אמרו לי, איך אתה שולח אותי דווקא לחילוני הזה? אמרתי, אני מכיר אותו באופן אישי, אפילו גרתי איתו פעם תקופה בימים של פעם בדירה, ואני יודע שהוא ישר כמו סרגל, לא תפסיד אצלו אגורה, מה שמגיע תקבל. אין סתירה. אבל מזרחי, אני מציע שנפסיק פה, כי התחלנו כל כך טוב, שמפה אנחנו יכולים להכין דרדר. אני מבטיח לך, שאם אתה תקשיב לדיסקים פה, אז אתה כבר תתיידד איתי לידידות אמיתית, זה אני מבטיח לך. נלך על זה. טוב. תודה רבה. יאללה. טוב. עכשיו רק נקווה שיבוא הרבה אנשים היום, אם יהיה לנו כמו אתמול.